למה זה לא יכול להיות שהוא ברא אותה למחמת רחמנותו? כי המושג רחמנות, גם את המושג הזה הוא ברא. אז זה כמו נשאל אותו, אוקיי, הוא ברא אותה למחמת רחמנותו. ומחמת מה הוא ברא את רחמנותו עצמה? ומה גרם לכך שהוא יהיה רחמן? אז אפשר לבוא בן אדם להגיד, מה זאת אומרת? אבל אלוהים הוא רחמן. לא, רחמן, שיש רחמנות ואכזריות. אלוהים ברא את הרחמנות ואת האכזריות, אבל לפני שהיה רחמנות ואכזריות, לא היה רחמנות ואכזריות, אז מה שהאחרונה הוא ברא את עולם בגלל רחמנותו, הם עוד הרחמנותו. דבר נוסף, אומרים, רצה לגלות רחמנותו. ומי ברא את הרצון של לגלות את רחמנותו? ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? מה זאת אומרת? אלוהים הוא קודם יכול, מה, הוא לא יכול לגלות את רחמנותו בלי שיהיה בריאת העולם, הוא חייב לברוא אותו משל רחמנותו, מה, הוא כפוף למשהו? זה כמו להגיד, אלוהים רצה משהו, והוא לא יכל לעשות את זה בצורה כזאת, הוא עושה את זה בצורה אחרת, אבל זה אלוהים, מה שייך להגיד, אלוהים לא יכל. עכשיו, אז השאלה נשאלת היא, זה אם מה שאני אומר עכשיו זה נכון, אז למה רבי נחמן כתב, כי אלוהים ברא את העולם מחמת רחמנותו? שאלה טובה. יש פה שתי תשובות. קודם כל, תשובה ראשונה, תכף בהמשך תורה סמך דלת, רבי נחמן נשאל את מה שאני שאלתי, רק בצורה אחרת. כאילו, מביא לך ציטוט, הוא תכף יסביר למה מה שהוא אמר זה לא נכון. מי שיש לו... הוא אומר, מה, יצטר לך ציטוט, הוא מביא איזה רעיון, כמו שאני אמר פעמים, אני אומר איזה רעיון, ואז אומר, טוב, עכשיו בוא נסביר למה זה לא נכון. אז רבי נחמן ציטט איזה ציטוט, אמר, לא, אם אחד אחרון הוא ברא את העולם, כי אם לא, לבלת אחרון אותו, וכו' וכו'. אבל בעוד שתי מילים, הוא תכף מסביר לך, טוב, אתה יודע, זה לא באמת יכול להיות, כי ככה וככה וככה וככה. אוקיי? עכשיו, אם מה שאני אומר עכשיו זה נכון, ההסבר שמה שהסברתי עכשיו זה נכון, שרבי נחמן הביא משהו ואחר כך הוא סתר את עצמו, הוא הסביר למה שמה קודם זה לא נכון, אז למה לא כל מי שקורא את הספר הזה מבין את זה? תשובה, כי את המשך של הפרק הם לא מבינים. את זה הם מבינים, את ההתחלה הם מבינים, מחמת האחרונות ברת עולם, כי זה נשמע להם הגיוני, נחמד, כיפי כזה, אבל את המשך של הפרק הם לא מבינים, אז הם לא מבינים למה הוא תכף סתר את עצמו, אבל אם היית מבין את ההמשך, היית מבין שהוא תכף סתר את ההתחלה. זה אחד. שתיים, מה שרבי נחמן אומר, השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, זה בכלל ציטוט, זה גם ציטוט, זה לא ניסוח שלו. מאיפה זה ציטוט? כי לך אין את זה, אבל אני מסתכל פה, כתוב ציטוט, כתוב שזה בכלל לקוח. עיין לתורה... לא, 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 זה משהו אחר, לא, זה משהו אחר. כמו שכתוב בעץ חיים. נכון, בדיוק, התפיסה, בספר עץ חיים משהו, התפיסה הזאת שהשם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם היא... הקדמה היא לא רבי נחמן המציא אותה, יש דברים שרבי נחמן המציא אותה, למה הוא אומר את זה? אבל זה בכלל ציטוט מהתפיסה הקבלית של הארי, של רבי חיים ויטל, של הרבי מי שזה לא יהיה. שתתורממתי. בדיוק, ומשם זה בכלל לקוח, זאת אומרת עד כאן הוא לא חידש כלום, זאת אומרת הוא לא חידש כלום במובן הכללי, הוא הביא ציטוט ממישהו אחר. עכשיו, אפילו ההמשך של וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, גם זה המשך של ציטוט. עד איפה שהוא מתחיל, וזה הצמצום של החלל הפנוי, רק שם הוא מתחיל לדבר בשמו. עד איפה שהוא אומר, עד איפה שהוא מתחיל, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג, עד שם זה עוד ציטוט בכלל. עד שם זה דברים שידעו אותם עוד לפני שרבי נחמן דיבר. הוא בעצם לקח, זה כאילו כמו הוא לקח פסוק מהתורה, שזה, לדבר עליהם עם השבוע על פרעה, אחר כך הוא לקח ציטוט מרבי חיים ויטל וציטט אותו, ועכשיו הוא תכף יגיד עליו משהו, אבל עכשיו אנחנו בציטוט שהוא ציטט רבי חיים ויטל. ותכף הוא יסביר למה זה לא בכך נכון. וגם בכלל מה הקשר בין הציטוט הראשון לציטוט השני לשלישי? מה אתה אומר אותו? מה הקשר? אני לא רואה שום קשר בין קסח ופרעה לבין הציטוט הזה שהוא הביא. כרגע אתה לא רואה קשר. אבל זה תורה ארוכה, תכף יעשה אנלוגיה, הוא יגיד פרעה זה זה, וזה זה זה, וזה זה זה. כן, זה כל משל ונמשל כזה. טוב. אוקיי, בכל מקרה, רבי נחמן אומר ככה, השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, וזו התפיסה הדתית, שאם הוא טוב, טוב דרכו נתיב, אם הוא לא היה בורא את העולם, לא היה למי הוא יעשה טוב, אז הוא רוצה לדעת רחמנותו, וכו' וכו' וכו', אבל כן ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות. מה זה אצילות? אצילות זה נקרא עולם האצילות, זה בשמיים עולם אצילות כאילו. עכשיו, בפועל, מי שלא מבין, נגיד, מה זה מתחילת האצילות, זה לא משנה, עיקר שמעת את הרעיון הכללי, זה לא משנה מה זה תחילת האצילות. עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי, כדי לעבוד רחמנותו. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, אוקיי, וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לברוא. עכשיו, אלוהים רצה לברוא את העולם, לא היה לו איפה לברוא את העולם. למה לא היה לו איפה לברוא את העולם? מחמת שהיה הכל אינסוף. מה זאת אומרת מחמת שהיה הכל אינסוף? זאת אומרת שלפני שנים בראת העולם, מה היה? רק אלוהים. רק מלא. עוד פעם, לא, עוד פעם.
הכל היה אין סוף פירושו שלפני הבריאה היה רק אלוהים. תחשבו שעכשיו אלוהים קיים, רק אלוהים קיים. אז מה קיים? רק אלוהים. מה יש בכל מקום? אלוהים. מה יש בכל זמן? אלוהים. אז אני אומר, אני רוצה לברוא את העולם. על איפה? צריך מקום, לפנות, כי אני צריך לזוז מהחדר כדי שמישהו אחר יוכל להיכנס. אם אני לא אפנה מקום, איפה יוכלו לשים עולם? ברמה הלוגית, מה הבעיה פה? כי אפילו כדי להגיד הוא רצה לברוא את העולם, כבר צריך מקום. כי אומרים, אוקיי, הוא ברד, ברד, אבל זה ממשיך, ועל כן, הוא לא היה מקום לברוא, מחמת שהכל נסוף. על כן צמצם את האור לצדדים. מה זה אומר? אלוהים כאילו צמצם את עצמו, אוקיי, אוקיי, בוא אני אשוש טיפה מן הטיפה שמאלה. ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל פנוי, ואז כאילו שהוא הוזז טיפה לצדדים נהיה חלל פנוי, כאילו נהיה מקום פנוי, ובתוך החלל הפנוי הזה נתעברו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. רבי נחמן אומר, וזה, ועד כאן הוא ממשיך לצטט, וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם, כי היו חייבים לעשות חלל פנוי בשביל לברוא את העולם, כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם כנ"ל. אוקיי, עד כאן זה ציטוט שרבי נחמן הסביר. עכשיו יש פה פרדוקסים ברמה הבסיסית, קודם כל ברמה הלוגית, שברמה העקרונית, אפילו כשאומרים, השם יתברך רצה לברוא את העולם, כדי שהוא ירצה לברוא את העולם, כבר בשביל זה צריך חלל פנוי. כאילו, למה? כי אצל הבורא עצמו, בנקודת התחלה, גם להגיד הבורא והרצון שלו זה כבר שניים. אפילו להגיד הבורא ידע, הבורא חשב על משהו, אפילו בשביל לחשוב על משהו כבר צריך שתיים. ולכן זה אומר שאפילו בשביל שהוא ירצה לברוא את העולם רצה חלל פנוי, אז נשאל את השאלה, ומי ברא את החלל הפנוי שבתוכו רצה הבורא לברוא את העולם ולכן הוא ברא חלל פנוי? כאילו, זאת אומרת, מה קדם למה? היה חלל פנוי, ואז הוא רצה לברוא את העולם, אם כן, אז למה הוא צריך חלל פנוי? כאילו, מי ברא את הנפרדות הראשונה? זה בעצם השאלה. אבל רגע, למה כן. אתה אומר שאלוהים ומחשבה זה שניים? מה? אמרת שאלוהים ומחשבה שלו זה כבר רצונו. כי זה רצונו. מה שאתה שואל, זה נכון? אתה אומר, מי אמר שצריך חלל פנוי בשביל שאלוהים ירצה לברוא את העולם? אפשר להגיד, צריך חלל פנוי בשביל לברוא את העולם. מי אמר שבשביל לרצות לברוא את העולם צריך חלל פנוי? עכשיו, את השאלה הזאת, מי שואל? מי שלא חקר עד הסוף, מה זה אלוהים? ומי אמר שיש אלוהים אחד? אני מחדד ספציפית. מי שלא חקר עד הסוף, מי אמר שאלוהים הוא אחד? ומי אמר שלפני בריאת העולם היה אין סוף? מי שלא חוקר את זה, מי שלא מבין את זה, אז הוא אומר, כן, אבל מי אמר שבשביל לרצות צריך חלל פנוי? אבל אם אתה תחקור מה ההוכחה, תראה, רבי נחמן אומר, לפני בריאת העולם היה הכל אין סוף. עכשיו אם תשאל, ומי אמר שהכל היה אין סוף? אז אם תבין מי אמר שהכל היה אין סוף, תבין למה אפילו בשביל לרצות צריך כבר פיצול. עכשיו, מה הגיון אמר? מה זה אין סוף? אין סוף זה אחד. אין סוף רק דבר אחד. אז אם זה רק דבר אחד, יש דבר שנקרא, אצל הבורא אין הבדל בין מדעו, הוא לא נפרד ממדעו. זאת אומרת, זה שהוא יודע משהו, זה לא שונה ממנו. אצלך, אצלנו זה מתחלק לשלושה, אני, הרצון שלי ומה שאני רוצה אותו. אני, המחשבה שלי ומה שאני חושב עליו, זה שלושה. אבל אצל הבורא אפילו החלוקה הזאת אין אותה. לכן אפילו להגיד הוא רצה, הוא חשב, הוא תכנן, זה גם כן. עכשיו, דבר נוסף, עכשיו בוא נלך לכיוון של הטקסט. אם הכל היה אין סוף, על כן צמצם את האור לצדדים, זה משהו שברמה המילולית אפילו לא מסתדר. אם נגיד אני אומר לך, היה בחדר רק כיסאות, אז רצו להכניס לחדר שולחן. אז אמרו, בוא נפנה כמה כיסאות ונכניס שולחן, זה הגיוני. אבל אם אני אומר לך, בחדר היה דבר שהוא אין סופי, ושהוא מחויב המציאות, ושהוא אף פעם לא משתנה, וצמצמו אותו. אז איך צמצמו אותו? אם אין סופי, איך צמצמו אותו? חוץ מזה, אם היה חומר אין סופי, איך חומר אין סופי אפשר לצמצם אותו? אם צמצמת אותו, זה אין סופי. איך לפני בריאת העולם היה רק אלוהים. מה זה אלוהים? אלוהים זה דבר אין סופי, שאינו ניתן לשינוי, שאין לו ריבוי, שאינו תופס מקום, שאינו תופס זמן, שאי אפשר לחלק אותו לחלקים. עכשיו, אז אם זה, אז איך יכול להיות שצמצמו אותו? איך צמצם אותו? איך צמצם אין סוף? איך אפשר לקחת אין סוף? להגיד, אין סוף טוב, זוז טיפה הצידה. אין הצידה, אני אין סוף. לכיסא, אפשר להגיד, יש לי חדר עם כיסאות, אני רוצה להכניס שולחן. אוקיי, בוא נוציא את כיסא, נכניס שולחן. כי זה לא אין סוף, אז אתה יכול לקחת כיסא שזה מוגדר, להעביר אותו למקום אחר שהוא פנוי, המקום האחר פנוי, אתה מוציא את הכיסא לחדר אחר שהחדר האחר פנוי, אז אתה אומר, עכשיו נכניס את השולחן, משם לפה נעשה החלפת מקומות. אבל אם יש לי ישות שהיא בגודל אינסופי,
מה שייך להגיד לישות בגודל אינסופי, זוזי לי פסמולה, תפנה לי מקום, ובגודל אינסופי איך יכולה לפנות מקום? עכשיו, דבר נוסף, יש פה עוד הבדל, כי אם אני אומר כיסא, יש לי חדר הכיסאות, אני רוצה להוציא אחד להכניס שולחן, את הכיסא איפה שמת אותו? שמת אותו בצד, אבל היה צד אחר פנוי. אם יש לי מקום לשולחן ומקום לכיסא, בשביל שאני יכול לעשות החלפה ביניהם, אני צריך עוד מקום פנוי כדי שדרך המקום הפנוי להעביר לי דבר למקום. אם אני נגיד שאני נמצא בחדר, חדר סגור, יש לי בו שולחן וכיסא, ואין מקום נוסף בחדר, אתה גם לא יכול להחליף ביניהם. כי בשביל להחליף ביניהם אתה צריך איכשהו להרים אחד למעלה, כאילו אם זה חדר נגיד מטר על מטר, ויש לי חצי מטר וחצי מטר תפוס בשולחן, חצי מטר בכיסא, אתה יכול להחליף ביניהם? אין אפשרות, זה קוביה סגורה, אתה לא יכול לשנות. זאת אומרת שבשביל שאני יכול לעשות החלפה בין הכיסא לשולחן, אני צריך כבר עוד מקום פנוי נוסף, לקחת אחד ולשים במקום הפנוי, להכניס טעו לפה יפה, אבל פה מה זאת אומרת צמצם את האור לצדדים? איזה צדדים? איפה היה הצדדים? צמצם את האור לצדדים, אבל איפה הצדדים? אמרנו שאין מקום, אין כלום. כאילו טוב, אתה יודע, אז הוא לקח את האור, שם אותו בצד. באיזה צד? אבל עוד לא המקום, איך הוא יכול לשים את האור בצד? אז יש פה שתי שאלות. שאלה ראשונה זה איך יכול להיות שלקחו אין סוף וצמצמו אותו? הרי אין סוף אי אפשר לצמצם אותו. שאלה שנייה זה מה זאת אומרת הוא שם אותו בצד? הרי עוד לא היה צד, עוד לא היה מקום פנוי שאתה יכול לשים אותו, תגיד לו, טוב, אתה יודע, אין סוף, לך תהיה שם בבקשה. קודם כל, איך אין סוף יכול להיות במקום מסוים ולא בכל מקום? דבר שני, איך הוא יכול להיות שם, עוד אין שם. אנחנו נמצא בכל מקום, אז מה שאנחנו נגיד לו, טוב, תהיה בצד. איזה צד? אתה שאלה, לא? כי אני אומר, גם אם נאמר שאין סוף, וגם אם נאמר שאלוהים הוא ישות שיכולה להגיע לחלקים, אבל עדיין מה שאנחנו נאמר, לשים את עצמו בצדדים, הרי הוא תפס את כל המקום. איך שהחלקים, אם הוא תופס את כל המקום, איך חלקים? זה שתי שאלות. זה שתי שאלות. זה הכל אותו מהות, אבל שתי שאלות. אחד, תראה, הכיסא, אני אומר לך, לדוגמה, תדמיין כיסא, תוציא את הכיסא, נכניס את השולחן. קודם כל, כיסא אפשר להוציא אותו כישות סופית. אין סוף, אי אפשר לצמצם אותו, אין סופי. זה דבר ראשון. דבר שני, כיסא, אתה יכול לשים אותו בצד, כי יש לי צד פנוי, יש לי כיסא, שולחן ומקום פנוי, ואתה עושה החלפה דרך המקום פנוי לשניהם. נכון. אבל פה שרואים, שם את האור בצדדים. כאילו, בוא נניח שהוא יכול להקטין את עצמו, אוקיי, ומה זאת אומרת שם את עצמו בצד? כאילו, איך, איזה צד? כאילו, מה, היה לי עוד איזה מקום פנוי, שאומר כאילו, טוב, תהיה שם. עכשיו, זה נכון שזה נובע מאותו מהות. בכלל הקטנה, אם יש הקטנה שעוד מקום. גם אם נאמר שאפשר להזיז אותו מצד לצד, עדיין מה שאומר, שם אותו בצד. אתה צודק, זה אותו מהות. כן, אבל שאלה לא גם אינסוף בכלל. אולי אנחנו לא מבינים את המושג של אינסוף. עכשיו תראו, אוקיי, עוד יותר, אם אנחנו לא מבינים את המושג של אינסוף, אז איך משהו שאנחנו לא מבינים אותו, אני משהו שאנחנו מבינים אותו. לא משנה, בוא נתקדם, תראה, עכשיו ככה, תראו. עכשיו, מה יש לנו בעצם פה? מה הגענו עד עכשיו? עד עכשיו הגענו לכזה דבר, הגענו לזה שמהיבט מסוים יש לנו ישות אינסופית, שהיא אלוהים, שהוא צמצם בעצמו בראת העולם, אז בעצם יש לנו פה סתירה. עכשיו תתרכזו טוב טוב, יש לנו פה סתירה בין מה למה? יש לנו פה סתירה בין השכל, שמראה שזה לא יכול להיות, לבין האמונה שאומרת שאלוהים בראת העולם. נכון עד כאן? זאת אומרת, כי לכאורה, איך אפשר לצאת מהלופ הזה? נגיד, אתה יודע, אלוהים לא בראת העולם, וזה לסגור את הפינה. רבי נחמן הביא ציטוט. אלוהים, מחמת רחמנותו, בראת העולם וכו' וכו' וכו', ואני הסברתי למה זה לא הגיוני. בסדר? ותכף רבי נחמן גם מסביר שזה לא הגיוני. אז לכאורה, אם עכשיו יש לנו רק את המידע הזה, איך אפשר לצאת מהלופ? להגיד, אוקיי, בוא נגיד שאלוהים לא בראת העולם, וזה לסגור את הפינה הזאת. נגיד, אתה צודק, נכון, אלוהים לא בראת העולם, העולם תמיד היה קיים, ובזה פתרנו את הבעיה של מי ברא, מי צמצם, אף אחד לא צמצם, זה תמיד היה קיים, וזה סגרנו את העניין. זאת אומרת, יש לנו פה פרדוקס, פרדוקס, שהעוגן אחד שלו זה אמונה, שאלוהים בראת העולם, עוגן שני שלו זה שכל. אבל מצד האמת, ולכאורה, זה לא שאלה, אין בעיה, תעדיף את השכל על פני האמונה, סגרנו את העניין. אלא מה? ורבי נחמן תכף הסביר שצריך להעדיף את האמונה על פני השכל. אלא מה? שמצד האמת, זה שאלוהים ברא את העולם מחמת רחמנותו וכו' וכו' וכו', אז למרות שאני הסברתי עכשיו שזה לא הגיוני, אף על פי כן אפשר להוכיח שזה גם כן הגיוני. תתרכזו טוב טוב, אם אנחנו לוקחים את אלוהים במובן הפשוט והדתי, אז אפשר להגיד, ועל זה אנחנו שואלים שאלה, אז אפשר להגיד, אוקיי, מי אמר שהוא באמת ברא את העולם? ובזה לצאת מהלופ, להגיד, אוקיי, אז אתה יודע, אז אלוהים לא היה אין סוף, היה שני אלוהים, לא, למצוא את זה, הסבר, אבל זה לצאת מהלופ.
אבל מה האמת? האמת היא שזה שאלוהים מראה את העולם בשעה אינסוף שצמצמו את עצמו לצדדים, זה מחויב להיות נכון. שימו לב, זה שהוא הרחמן זה לא מחויב להיות נכון, זה מחויב שזה לא נכון. אבל זה שהוא, אבל זה שהוא צמצם, זה שהיה אינסוף, האינסוף צמצם את עצמו, זה מחויב להיות נכון. וזה שזה לא יכול להיות נכון, גם זה מחויב להיות נכון. אני אסביר לכם משהו מסוים. השכל, ותכף נמשיך בליקוטים. השכל שנמצא מעל השכל, מגיע דרך זה. מי שרוצה להגיע לשכל שמעל השכל, לראות כאילו הוא להבין מה יש מאחורי השכל, צריך להבין את זה. זה ספציפי, את הנושא הספציפי הזה. עכשיו, כשרבי נחמן מדבר אלוהים בראת העולם, זה מטאפורה ל... נגיד שהוא אומר, אלוהים הוא אין סוף שצמצם את עצמו ובראת העולם. זה כמו להגיד, בתוך תוכחה אתה לא רוצה כלום, ואז זה הרצון שלך יצטמצם ורצה משהו. זה כמו להגיד, מבחינתך בתת מודע אין הבדל בין טוב לרע, ואז פתאום החלטת שזה טוב וזה רע. זה אותו אנלוגיה, זה אותו דבר. אותו דבר. זאת אומרת, כל מה שרבי נחמן מדבר על איך נברא העולם, הוא בעצם מדבר על איך נוצר הרצון, איך נוצר הרגשות, איך נוצר הדברים, זה אותו, זה אותו דבר. פה הוא מדבר על אלוהים, אבל אלוהים פירושו הכוח שמניע, הסיבה, השכל הראשון. הלאה. וזה הצמצום של החלל הפנוי. רבי נחמן אומר, הצמצום של החלל הפנוי, זה שהיה תהליך של צמצום של חלל פנוי, אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. רבי נחמן אומר, יש דברים שאי אפשר להבין אותם רק לעתיד לבוא. עכשיו, כשרבי נחמן אומר לעתיד לבוא, מה שהוא מתכוון לומר, כשיהיה לך שכל. עתיד לבוא פירושו, כשיהיה לך שכל. או כשתקבל את השכל, וכשהוא אומר שיהיה לך שכל, הוא מתכוון להגיד, כשתקבל את השכל שמעל השכל שלך. זה הכוונה. אוקיי. אוקיי, למה אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא? למה אי אפשר להבין את זה? רבי נחמן אומר, תקשיב. עכשיו, שימו לב איזה דבר יפה, איזה רבי נחמן, איך הוא מתחכם פה על אנשים. הוא מביא להם ציטוט, ואז הוא אומר, תקשיב. אבל אי אפשר להבין את זה, אוקיי? כאילו, הוא אומר להם ככה וככה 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 וככה, והם כולם מוחאים לו כפיים, כן, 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 נכון. הנה, אפילו רבי נחמן אמר שזה ככה. אבל הוא תקשיב, אתה יודע, אבל אי אפשר להבין את זה, כן? כי זה לא הגיוני. רק לעתיד לבוא תוכל להבין את זה. זה במילים אחרות להגיד לו, תקשיב, אתה מבלף את עצמך. ובהמשך התורה, רבי נחמן נגיד, כן, אבל אתה צריך להאמין בזה, אבל אי אפשר להבין את זה. אין תשובה לזה, אבל אתה צריך להאמין בזה. זה כאילו כמו לקחת את מה שאתה חושב, להגיד לך, כן, אתה יודע, גם אני חושב שזה נכון, אבל אתה יודע לך שאפשר להוכיח שזה לא נכון, אבל תאמין בזה שזה נכון. זה כאילו במילים אחרות להטיל לך ספק. זה כאילו לגרום לך לא להאמין. נגיד שאני, דוגמה, נגיד שאתה רוצה, נגיד, סוג של מניפולציה, נגיד שאתה רוצה לשכנע מישהו לרעיון מסוים. ואתה יודע שאם אתה תגיד לו, תקשיב, אתה יודע, זה לא נכון מה שאתה חושב, הוא לא יסכים איתך. אז מה אתה עושה? אתה אומר, אתה יודע, אני מסכים איתך שצריך ככה וככה וככה, ואתה מסכים איתו, אה, אני מסכים איתך. אבל אתה יודע, אבל זה, יש על זה כמה שאלות שלא מסתדרות. כאילו, זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות הגיוני, לאף אחד אין תשובה לזה. אבל אנחנו בכל זאת צריכים להאמין בזה. מה בעצם עשית? גרמת לו להטיל ספק. זה בדיוק מה שרבי נחמן עשה פה. לא, אבל צריך להאמין בזה, צריך להאמין בזה. אבל אחרי שהסברת לי למה זה לא נכון, אתה אומר שצריך להאמין בזה. מה נסגר? אבל אף על פי כן. זה מה שרבי נחמן עשה פה. בכל מקרה ככה. אז בואו נמשיך. לא מגע. זה הצמצום של החלל הפנוי. אי אפשר להאמין להשיג כי אם נתיד לבוא. כי צריך, למה אי אפשר להאמין לו? כי צריך לומר בו שני הפכים. יש ואין. יש, רבי נחמן אומר, בשביל להבין את הנושא הזה של החלל הפנוי, צריך לומר דבר ויפוכו. זאת אומרת, השכל שלך צריך להבין דבר ויפוכו. יש ואין. מפה מבוסס הנושא של היש ואין. כלומר, אין הבדל בין יש לאין, וזה מושתת על התורה הזאת. כי החלל הפנוי הוא על ידי צמצום. מה זה חלל פנוי? על ידי צמצום. יש לי חלל פנוי, כי צמצמתי משהו שכביכול צמצם אלוהותו משם, ואין שם אלוהות כביכול. כאילו, אם צמצם את עצמו מאיפשהו, והוא לא נמצא שם, כי אם לא כן, אינו פנוי, והכל אינסוף, ואין מקום לברת עולם כלל. אבל שימו לב למה רבי נחמן אומר עכשיו. כאילו, אנחנו נגיד, רואים פה כיסא. בוא נסביר את זה, בוא נעבור לאנלוגיה. אני רואה פה כיסא. כיסא? אין כיסא. אוקיי, זה כיסא. זה אין כיסא. אין, יש. בסדר? עכשיו, אם אנחנו נשאל מה הכיסא עשוי, נלך אחורה, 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 נגיע למשהו מסוים. נשאל מה השולחן עשוי, נלך אחורה, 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 נגיע לאותו משהו. אז השאלה היא כזאת, אם זה אותו משהו, אז איך זה שניים שונים?
אם בן אדם ייכנס לתוך, וזה לא יכול עכשיו, זה מחויב שהם עשויים אותו משהו, וזה מחויב שהם לא אותו משהו. אז איך זה יכול להיות? זה, זה לא זה, זה שניים שונים. זה וזה, זה שניים שונים. למה אני אומר זה וזה? שימו לב שקודם אני אמרתי זה וזה, עכשיו אמרתי זה וזה, למה החלפתי? כי מצד האמת אפשר להגיד שגם זה עשוי ממשהו. אבל לא רציתי לסמך, למה? זה כלום. בוא נלך זה וזה, זה וזה, זה שניים שונים. יפה, זה שניים השונים האלה, הם עשויים ממשהו. מה זה עשוי? אטומים, חלקיקים, בלה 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 בלה, מקום וזמן, כלום. הכלום שממנו זה עשוי, זה אותו כלום שממנו זה עשוי. בסוף הגעת למשהו אחד שהוא הכל. זאת אומרת, זה כמו אני אגיד לך, קח פלסטלינה כחולה, ותעשה לי בין השלושה צבעים. איך אני צריך לשלושה צבעים? זה כחול. איך אפשר מאחד לעשות שתיים? עכשיו, באנלוגיה, עכשיו, מה ברור לנו? ברור לנו בוודאות שזה עשוי ממשהו. ברור לנו בוודאות שזה עשוי ממשהו. תראו, ברור לנו שהשולחן לא עשוי מכיסא. נכון? ברור לנו בוודאות ששולחן לא עשוי מכיסא. למה ברור? אם לא יהיה כיסא, לא יכול להיות שולחן. לא, זה רק הצורה שונה, אבל הבני האם הצורה של השולחן, סליחה, האם הצורה של הכיסא היא הבסיס לצורה של השולחן? לא. הבסיס? אתה רואה תמונה? אתה רואה תמונה יפה. זה קורה בזה תמונה. לזה איך קוראים? כיסא. אם לא היה כיסא בעולם, היה יכול להיות תמונה? יכולות להיות תמונות בלי כיסאות. בואו, יכול להיות עולם שיהיה בו תמונה בלי כיסא? כן. לא יודע, תפה. יכול להיות עולם שיהיה בו כיסא בלי תמונה. זאת אומרת שהכיסא הוא לא המהות של התמונה, והתמונה היא לא המהות של הכיסא. נכון? כן. יפה. עכשיו, ברור לנו, זאת אומרת שאם הכיסא לא המהות של התמונה, והתמונה לא המהות של הכיסא, זאת אומרת שיש מהות אחרת לשניהם. עכשיו, הכיסא לא חייב להיות קיים, גם התמונה לא חייבת להיות קיימת, נכון? יכול להיות עולם בלי תמונה? כן, יכול להיות עולם בלי כיסא, כן. זאת אומרת שיש משהו אחר שמהווה את הכל, יש משהו בסיסי, שממנו עשוי הכיסא, ממנו עשוי התמונה, נכון? עכשיו, מה זה משהו בסיסי הזה? שממנו עשויים כל הדברים. אין שום דבר בעולם שקיים שחייב להיות קיים. אין משהו בעולם שקיים שחייב להיות קיים. כל דבר יכול לא להיות קיים. אז זאת אומרת שיש משהו אחד שהוא מהווה את הכל. זה ברור. בצד שני, השאלה נשאלת, אם יש משהו אחד שמהווה את הכל, אז איך יש דברים שונים? זה כמו לגו, שיש לך לגו, אתה יכול לראות... זה כי יש אנשים שונים, כאילו. אבל בלגו יש חלקים שונים. זה לא אותו חלק, זה חלקים שונים. אם אני מביא לך לגו עם חלק אחד, אתה יכול... מאוד גדול, אבל אחד, אתה יכול ממנו לעשות דברים שונים? אם יש לי לגו... לא. אתה צריך לחלק אותו לחלקים שונים ולסדר אותו בצורה שונה. אבל אם כל המציאות כולה, בסוף יש דבר אחד שהוא בתוך הכל. יש מציאות, יש מציאות, נכון? מה יש בכל מקום בסוף? מקום וזמן. כל הדברים בעולם, מה יש בתוכם? מקום וזמן, נכון? המקום וזמן עצמם, גם הם זה משהו מסוים. לא צריך להגיע לזה, אני אסביר אותם פשוט. כל הדברים באים מרמה נמוכה יותר, מרמה נמוכה יותר. עד שאתה מגיע לדבר אחד, אז אני שואלת אם זה דבר אחד, איך זה יתפצל לשתיים, או שלוש, או ארבע, או אין סוף. עכשיו, זאת שאלה... זאת הרכבה אולי שונה. אבל איך יכולה להיות הרכבה שונה? יש לי חומר אחד, איך מחומר אחד אני יכול להרכיב דברים שונים? אני מביא לך אין סוף מים. אתה יכול מאין סוף מים ליצור לי תמונה? אין סוף מים. כמה מים שאתה רוצה תיקח? תרכיב אותם איך שאתה רוצה, יכול ליצור לי תמונה. החומר הבסיסי שלך הוא מים. אתה יכול ממנו ליצור תמונה. כמה מה שאתה רוצה, תשנה אותם, תזיז אותם מפה לשם, אני אתן לך חדר בגודל אינסופי, אני אשים בו מים, רק מים, רק מים. אתה יכול ליצור ממנו עוד משהו חוץ ממים? יש מים, מה לעשות? אלא אם כן, המים עצמם כבר עשויים לחלקים שונים, אז את המים אתה יכול להפריד לחלקים שונים. אבל בהנחה שיש לי דבר אחד שהוא הבסיס, והוא הבסיס של הכל, אז איך הבסיס של הכל אפשר ליצור דברים שונים? השאלה הספציפית, מה? יש את כל החומרים. לא נכון, אין בו, לא נכון. הוא אחד, אבל... כל החומרים יש אותו. הוא נמצא בתוך כל דבר, כאילו אחרי שיש משהו, הוא נמצא בתוך המשהו הזה. כל הדברים עשויים ממנו, אבל הוא עצמו עוד אין בו כלום. אני אסביר לך מה את שואלת. היא שואלת אותי אם מבחינתה אלוהים מייצג את המקום שיש בו פוטנציאל אינסופי של דברים, אז הדברים מתממשים. כן. אבל זה לא נכון.
קודם כל, זה לא נכון מכמה סיבות. אפילו מכמה סיבות זה לא נכון. דבר ראשון, אם יש לי חומר, שיש בו פוטנציאל אינסופי של כל הדברים. אז לפי מה ההכרה שפתאום פוטנציאל אחד יתממש יותר מפוטנציאל אחר? הרי כל הדברים נמצאים בו באופן שווה. אז אם כל הדברים נמצאים בו באופן שווה, אז מה פתאום נגרם שדבר אחד יותר... בוא נניח שיש לי ישות שיש בו פוטנציאל אינסופי של כל הדברים. אבל באופן שווה. זאת אומרת שכל הפוטנציאלים נמצאים באופן שווה באותו עצמה. אז איך פתאום יש ישות אחת שיותר מישות אחרת? הרי בחומר הבסיסי... בכימיה, איך מורכב חומר? ממספר... אם יש כוח שווה, אם יש כוח שווה, אני לוקח ישות אחת, שיש בה את כל הדברים כולם, אבל בעוצמה שווה. אני עוד לא נברא העולם, נכון? אנחנו עוד לפני הבריאה. זאת אומרת, יש לי את הכל, אבל בעוצמה שווה. אז איך פתאום נהייתה עוצמה שונה למשהו אחד על פני משהו אחר? אתה מבין את השאלה? כן, כן. מה הבנת? שאיך מחומר אחד... נניח שבחומר הראשון, נניח שבחומר הראשון יש את כל הדברים בעולם בעוצמה שווה. נניח. נניח שיש לו הכל, אבל בעוצמה שווה. לא, איך... מה גרם לשינוי של העוצמה שבהם? את הבנת השאלה? כן. מה הבנת? זה בעצם הבריאה. כן, אבל מה זה בריאה? שבסוף יש פה כדור הארץ עגול. אבל בפוטנציאל של המציאות, היה יכול להיות גם כדור הארץ מרובע, נכון? אז למה הוא עגול? נניח שיש לי, נניח שאלוהים מייצג, נניח שלפני הבריאה, כבר היה הכל. אבל כפוטנציאל, נניח. אבל מה גרם לזה? אבל בפוטנציאל היה שוויון בין העוצמות של הפוטנציאל. כי אם לא, אז כבר יש עולם. אנחנו לפני הבריאה, פירושו לפני הרגע שבו יש אופציה אחת יותר מאופציה אחרת. אז איך המצב שכל האופציות שוות, פתאום הייתה אופציה אחת יותר מאופציה אחרת, איך זה קרה? אז תגידי לי, הייתה אופציה שזה יקרה, אני אגיד לך נכון, אבל גם הייתה אופציה שזה לא יקרה. וזה היה באותו עוצמה, אז למה זה קרה? את יכולה להגיד לי, כן, אבל הייתה אופציה שזה יקרה, הייתה אופציה שזה יתממש. נכון, אבל גם הייתה אופציה שזה לא יתממש, הם באותה עוצמה. כי אם לא באותה עוצמה, אז כבר היום יתממש קודם, וזה כבר אנחנו אחרי הבריאה. לפני הבריאה זה היה בעוצמה שווה. אם זה בעוצמה שווה, אז איך אופציה אחת התממשה יותר מאופציה אחרת? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה לא יכול להיות מה שאת אומרת מסיבה שנייה? כי לפני הבריאה אפילו פוטנציאל שונה לא היה. לא רק שהפוטנציאל היה שווה, גם פוטנציאל היה, כי בשביל שיהיה פוטנציאל כבר צריך להגיד שהיה כמה אפשרויות. אבל האפשרויות עצמם, מה הן עשויות? משהו שהוא לפני האפשרויות. שזה עוד לפני האפשרויות. ברמה הלוגית, לא ניכנס לזה פה, אבל יש פרקים שלמים ונושאים שלמים שנקראים אחדות האל, שמוכיחים לך שהכל אחד. אבל באחדות לא שייך, אפילו באחדות אפילו לא שייך שתי אופציות. אפילו להגיד כבר היה אופציה, זה כבר להגיד אוקיי, זה היה סוג של ונפרדות שלו, אבל הראשון הוא אחד, ואם הוא אחד גם לא שייך שיש בו אופציות. שאומרים הכל אחד שוב זה... כשאומרים שמי אומר ובאיזה הקשר. איך? באיזה הקשר אומרים. תלוי בהקשר. תלוי בהקשר. כשאומרים כל אחד, תלוי בהקשר לאן מתכוונים. כל אחד לא אחד, אפס. כשאומרים, אחד זה אפס. מצד האמת, אחד מוחלט זה אפס. ברמה הלוגית, המספר אחד הוא אחד במובן מסוים. למה הוא אחד במובן מסוים? כמה אצבעות יש פה? אחת. יש פה יותר מאצבע אחת? לא. אבל האם יש פה אצבע אחת בכל המובנים? לא. למה? כי יש עוד אצבעות שדומות לה. אז האצבע הזאת היא לא יחידה בכל המובנים. היא יחידה במובן מסוים, ולא בכל המובנים היא יחידה. אבל הבורא הוא אחד בתכלית האחדות. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה אומר שיש עוד משהו, אז הוא כבר לא אחד. ולכן כאילו הבורא, אם תגיד שהוא קיים, אז הוא כבר לא אחד. כי יש עוד דברים שקיימים. האחד המוחלט הוא האין. אבל זה נושאים, זה, מה זה אינסוף? אינסוף, מה שלא קיים. אם הוא אינסוף, אז הוא לא קיים, הוא מחוץ למקום, מחוץ לזמן, אז הוא כלום. לא משנה, זה נושאים אחרים, אבל בואו לא ניכנס לזה עכשיו. אני אומר, כזה דבר, כל דבר יש לו מהות. המהות ממלאת את הכל. מצד שני, אם המהות ממלאת את הכל, אז איך יש מקום לדברים? אבל גם שאלה. ותראו, שום דבר לא יכול להיות קיים בלי המהות שלו. אז איך יש שני דברים? מה זה המהות של הכיסא? לא משנה מה, לך אחורה, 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 הגענו למשהו ראשון.
ההוויה של הכל, מה שממלא את הכל, מה שמחיה את הכל, המציאות, יכול להיות משהו שהוא קם בלי שהמציאות, בלי ש... יכול להיות משהו שהוא קם מחוץ למציאות. מחוץ למציאות. תגידי שכן. נגיד שמישהו יגיד כן. אוקיי, אז אם יש משהו שקיים מחוץ למציאות, זה אומר שיש מציאות יותר גדולה שמקיפה את שניהם, נכון? האם יכול להיות משהו שקיים מחוץ למציאות שמקיפה את הכל? לא. אז בוא נגדיר, מציאות פירושו מה שמקיף את הכל. האם יכול להיות משהו שהוא קיים מחוץ למציאות הכללית שמקיפה את הכל? לא. האם יש מקום שאין בו את המציאות? לא, כי הכל בתוך המציאות, המציאות בתוך כל מקום. אז אם המציאות נמצאת, האם יש מציאות שהמציאות לא נמצאת בה? לא, המציאות בתוך כל מקום, כאילו אין מציאות שאין שם מציאות. אז איך יכול להיות שיש עוד דברים חוץ מהמציאות? המציאות היא בעצם כלום. האם הכיסא הוא המציאות? לא. נכון, הכיסא הוא לא המציאות. אז השאלה כזאת, איך יכול להיות שיש כיסא? הרי המציאות אמורה להיות בכל מקום, אז איך יש כיסא? כיסא, חלק מהמציאות. כן, אבל איך יכול להיות שיש חלקים במציאות? תראה. אתה רואה פה כיסא? זאת, איפה שיש כיסא, יש מציאות? בתוכו או בתוכו יש מציאות? בתוכו. יפה, כן. אבל בו עצמו. גם. אז איך הוא נמצא? בהגדרה של מציאות. נגיד שאני אקח כיסא, נגיד שאני אקח כדור, בסדר? כדור. כדור, נדמיין כדור. בתוך הכדור יש לי אוויר? יש אוויר. אבל בתוך המעטפת של הכדור אין אוויר. האוויר, זה נקרא ממלא ומסובב. האוויר מסובב את הכדור מבחוץ וממלא את הכדור בפנים, אבל בכדור עצמו זה לא האוויר, זה כדור, נכון? אתה יכול להגיד שהאוויר גם נמצא בין האטומים של הכדור, סבבה, אבל האטומים של הכדור הם לא האוויר, כי אם היה רק אוויר לא היה כדור, נכון? אם לוקח כדור, אתה יכול להגיד, תראה, מבחוץ יש מסובב כל עלמין, באלוהים זה נקרא אלוהים מסובב כל עלמין, הוא מחוץ לכדור, הוא ממלא כל עלמין, הוא בתוך הכדור, אבל הכדור הוא לא אלוהים. אבל השאלה היא, אוקיי, זה כמו להגיד, המציאות נמצאת מחוץ לי, נמצאת בתוכי, אבל איפה שאני נמצא, זה היא. לא, אז מה זאת אומרת? שאני קיים בפני עצמי, אז איך אני קיים? המציאות נמצאת בתוך הכיסא ומחוץ לכיסא, סבבה. אבל יש מקום שאין בו את המציאות. אז איך המקום הזה קיים? הרי לא יכול להיות משהו שיהיה קיים בלי שהמציאות תמלא אותו. אז איך התפר הזה, איך המקום הספציפי שבו יש את הכיסא ולא את המציאות, איך הוא קיים? האם יכול להיות משהו שיהיה קיים בלי שתהיה בתוכו מציאות? כאילו, המציאות צריכה לחיות אותו, להוות אותו. כאילו, איך הוא קיים? המציאות צריכה בתוכו. מה ההגדרה של מציאות? החומר שמונה הכל עשוי. מה שמאפשר לדברים להיות קיים. מה נלך על זה כחומר? היש הראשון, המהות הראשונה, המהות. יכול להיות משהו שהוא קיים בלי מהות? לא. כל דבר, משהו ממלא אותו. אז אם הוא ממלא אותו עד הסוף, אז איך הוא קיים? אם הוא לא ממלא אותו עד הסוף, אז גם כן איך הוא קיים? אבל זה מחויב שהמציאות ממלאת את הכל והיא נמצאת בכל דבר. זה נכון. זה מחויב, אין אפשרות שלא. נכון, אבל עובדתית לא. לא. מחויב גם שלא. למה מחויב שלא? כי אם באמת היא ממלאת את הכל, איך יש עוד דברים שקיים מחוץ ממנה? אין עוד דברים שקיימים חוץ ממנה. זה היא? כן. זה כיסא, זה המציאות? גם. הוא גם המציאות? הוא חלק המציאות או הוא המציאות? חלק המציאות. אז הוא לא המציאות, הוא חלק ממנה. הוא לא מהות המציאות, המציאות זה עם מהותו. אתה מגיע לך משכורת 10,000 שקל, מישהו מביא לך שקל. איך זה המשכורת שלך? אתה אומר, מה זה המשכורת שלי? בין 10,000, הוא אומר לך, לא, זה המשכורת. אמר, לא, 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 זה חלק המשכורת, זה לא המשכורת, אוקיי? אתה מבין את ההבדל בין חלק לשלם? כן. יפה. זה המציאות? זה חלק המציאות. חלק המציאות. יפה. איפה שנמצא חלק נמצא, אם אתה יכול להגיד זאת המציאות, או זה ביטוי של המציאות, או חלק המציאות? המציאות נמצאת בו, לא כל המציאות. אני אומר דבר אחד, תדמיין חומר אחד שממלא את הכל, ותנסה לחשוב בהיגיון איך ממנו נהיה שני דברים שונים. תדמיין שלפני הבריאה יש לך משהו אחד, ואחרי זה אומר לך, אם היה דבר אחד שמילא את הכל, איך נהיה שניים? איך הגיע שניים? איך? אז נפרד, כאילו... אם הטוב והרע עשויים מדבר שאין בו טוב ורע, ואם אני ולא אני עשויים מדבר שאין בו אני ולא אני, איך נהיה אני ולא אני? איך הגיע הפיצול הזה? איך הגיע? אבל נפרדות יוצרת את הפיצול הזה. הנה, מה זה אמרת? נפרדות, ואחרי שאתם יצרת נפרדות? זו השאלה הראשונה. שאלה טובה.
שאלה טובה. אבל המסקנה היא שבמהות... זאת לא שאלה טובה, זאת השאלה היחידה הטובה. כי לכל שאר השאלות יש תשובה, לזאת התשובה. זאת השאלה שממנה שכל השאלות זה צורות שלה. כל השאלות שיש בעולם, אם אתה תחקור רגע מה השאלה, אתה בסוף תגיע לשאלה הזאת. זאת השאלה שמניעה את כל השאלות. נגיד אפילו שאתה אומר לעצמך, אני לא יודע מה לעשות, למה אתה לא יודע מה לעשות? כי בסוף, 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 בסוף זה אותו אפשרות, אז אתה לא יודע מה להחליט, כי בכלל זה אותו אחד ואתה חושב זה שתיים, אז אתה לא יכול להחליט כי זה לא שתיים. הכל מונע בסוף מאותו שאלה, מאותו עניין. יש פרדוקס אחד שאם אתה פטר אותו... אז איך יוצאים מזה? מה אתה אומר, אדם? אני אומר שזה חייב להיות שכל הדברים עשויים מאותו דבר, עשויים ממציאות. אתה מסכים שכל הדברים עשויים מאותו דבר? כן. אתה מצליח לראות את זה שהמקום והזמן עשויים מה, אין מקום וזמן? צורך עניין. זה שאני לא מצליח לראות את זה, זה לא אומר שזה לא... לא, בשכל הכוונה, בשכל. יפה. אז עכשיו השאלה היא איך מדבר אחד זה השתיים. אבל זה לא אומר שיש שניים, זה אומר שרק נראה לי שיש שניים, נגיד. נראה לי שיש שניים זה שניים. איך נראה לי שיש שניים? נראה לי שיש שניים, לא? כן, זאת הדבר, אז איך נראה לי שיש שניים? יש אחד. זאת השאלה. לא, מחשבה אולי שיוצא... זה אותו שאלה. אז איך המחשבה נוצרה? זה יצא לכם הסתכלות. איך המחשבה נוצרה? זאת אותו שאלה. הוא שואל אותי, האדון הנכבד הזה שואל אותי, בגלל שהוא חדש פה, יש לו שאלות של אנשים חדשים, הוא שואל אותי, אוקיי, אז מה התשובה? למה הוא שואל מה התשובה? כי הוא לא הבין את השאלה. כי אם הוא מבין את השאלה, הוא מבין שאין תשובה, אז זה היה התשובה. עוד פעם, הוא שואל אותי מה התשובה, כי הוא לא הבין את השאלה, אמר, טוב, יש את השאלה, מה התשובה? תגלה לי את התשובה. אבל למה את השאלה? אם היית מבין את השאלה, אז היית מבין למה זה חייב להיות ככה, למה זה חייב להיות הפוך? אני חושב שאני מבין את השאלה, לא ש... אני אסיים את המשפט, אחר כך זה מה שאתה רוצה. תראה. אני אומר כזה דבר, אם היית מבין את השאלה עד הסוף, היית מבין שלא יכול, שזאת שאלה שאין לה תשובה, ואז היית מיישר את השכל שלך לפי ההבנה שהבנת מכך שיש שאלה שאין לה תשובה. אז הוא אומר, אני מפתור אותך כל השאלות. אני אומר כזה דבר, אפשר להוכיח שהכל אחד, איך מוכיחים שהכל אחד, בצורה פשוטה, הכל עשויים אותו דבר. זה נקרא כל אחד. בצד שני, אפשר להוכיח שלא הכל אחד. אנחנו מוכיחים שלא הכל אחד, עובדה שיש שניים, הכל עשוי באותו דבר. אז אם זה עשוי באותו דבר, איך הכל עשוי, איך הדברים שעשויים? ויש פה שני דברים, תראו, אף אחד לא מסוגל להתנקר לתחושת האני של עצמו. אתה מרגיש שאתה קיים. אבל אתה אומר, אוקיי, אני מרגיש שאני קיים, זה עובדה. אוקיי. אבל איך יכול להיות שאני מרגיש שאני קיים? הרי אני, יש אני ויש לא אני. אז במה עשוי האני? הוא לא עשוי מהלא אני, ומה עשוי הלא אני, הוא לא עשוי מהאני. זאת אומרת שהאני והלא אני, ומה הם עשויים? משהו שהוא נמצא לפני האני והלא אני. אז אם אני... עם הכל אחד. אני לא מחיה את הלא אני, והלא אני לא מחיה אותי. זאת אומרת, יש משהו שהוא לא אני ולא לא אני, שהוא מחיה את שנינו. יש אני, יש אני, יש לא אני. עד כאן נכון, יפה. עכשיו, האם אני... מחיה את הלא אני, מה, לא אני קיים בזכותי? אם אין אני, אין זה. יש. למה? אם אין אני, אז אין גם לא אני. יכול להיות שיהיה קיר בלעדייך? לא, את לא יודעת שיש אני. לא. אם אין אני, אז אני לא יודע שיש קיר. אז זה לא שאין קיר. יכול להיות שאין קיר בגלל שאלה. יכול להיות הרבה דברים. אם אני לא קיים, אז אני לא יודע שיש משהו אחר, אבל זה לא אומר שאין משהו אחר. ברמה הלוגית, יכול להיות שאני לא קיים, אבל אין קיים משהו אחר. את לא מחיה את הקיר, את מחיה אותו, אז תזיזי אותו שמאלה. את מחיה אותו? הוא היה פה לפנייך, איך את מחיה אותו? לא, אבל אני מחיה את הלא אני. לא. זה בהנחה שיש נפרדות, אז... תקשיב, אתה מרגיש שאתה קיים? כן. אתה מרגיש שיש משהו שהוא לא אתה, כי אחרת לא היית יכול להרגיש שאתה קיים. כן. זאת אומרת, אתה מרגיש שיש אני ולא אני. עכשיו, אם אתה בודק ממה עשוי אני, מה זה אני, מה זה לא אני, אתה מבין שיש דבר אחר, שהוא לא אני ולא לא אני, אין אצלו אני ולא אני, וממנו יש אני ויש לא אני. זה הכל, אבל גם יכול להיות שיש תמיד... משהו אחר, שיש בו אני ולא אני. כן. לא אחד, לא אחד, לא. ואז אני אשאל אותך, יש קשר ביניהם או אין קשר ביניהם, בין אני ללא אני הזה. זה כמו שניסתה להגיד לי קודם, יש פוטנציאל.
ויש פוטנציאל, אני אגיד לך, אוקיי, ובמשהו הזה לפני כן, אני ורני באותו עוצמה. אם באותו עוצמה, איך פתאום נוצר אני ולא אני, איך זה פתאום מתפצל? איך זה פתאום נוצר הנפרדות? אם הם היו בתוך השעות אחת, שיש מה אני ולא אני בעוצמה שווה, איך פתאום נוצר פיצול? כן, אז זאת אומרת, יכול להיות שיש מצב שיש אני ולא אני, וזה כל הזמן היה ככה. זה לא יכול להיות. למה? קודם כל, כי אם זה כל הזמן היה ככה, אז למה זה משתנה? בוא נגיד שכל הזמן היה אני ולא אני. נגיד שכל הזמן המציאות הייתה, היה בה אינסוף דברים. כן. אז איך דברים חדשים נוצרים? איך הם נוצרים? דברים חדשים? בוא נקח דוגמה. איך יכול להיווצר דבר חדש? אני לוקח איזושהי צורה ונותן לה. ברמת הצורה. איך נוצר? מה גורם לכך שדברים משתנים? איך דברים משתנים? מה מפעיל? מה מיוצר את השינוי? אם אני בונה כיסא בשולחן, ואני בונה עוד כיסא בשולחן, אז אני יוצר צורות חדשות. כן, אבל מה נותן לך את הכוח לשנות? איך אתה מזיז את היד, איך זה, איך הוזזת אותה? לפי מה? בעלי שריר. מה גרם לשריר לפעול? הרצון שלי. מה גרם לרצון הזה? לא, לפעול. לפעול, מה גרם לפעול? אוקיי, בין כך ובין כך, יש פה שאלה. עכשיו בוא נמשיך ככה. עכשיו אני מסביר לכם עוד דבר. אותו דבר לגבי הרצון. אם אתה לוקח את הרצון שלך לבדוק מה אני רוצה באמת, תראה שאתה לא רוצה כלום. אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, אם ברמה השכלית, אני מבין שבתוך תוכי זה לא משנה לי, אז למה זה משנה לי? אותו שאלה. אתה אומר לעצמך, נגיד, אני לא רוצה משהו. אני אומר לך, אבל מה איזה סיבה שלי לרצות את זה? מה אכפת לי לרצות את זה או לא? ואז אתה מגלה שבתוך תוכך באמת לא אכפת לך. אתה אומר, אם אני מבין בהיגיון שלי ב-100% שאין שום סיבה הגיונית שיהיה אכפת לי, אז למה אכפת לי? זו אותה שאלה. כן, כי אתה חושב שיש הבדל ואני... אבל איך אני חושב שיש הבדל? איך? אבל למה אני חושב שיש הבדל? אם עמוק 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 בפנים, אני לא יכול לדעת שום דבר. ובחוץ. אז למה אני מלכתחילה מאמין לבחוץ? ואיך אני בכלל יודע שיש בחוץ? תקשיבו, הנושא הספציפי הזה, זה החוליה האחרונה בשרשרת. אולי הראשונה. הראשונה והאחרונה. מי שמגיע אליה ומתעמק בה, עובר לשלב הבא, שהוא סוף המשחק. מי שלא, כשיגיע אליה, יעבור לשלב הבא, שהוא סוף המשחק. אבל בכל מקרה חייבים לעבור דרכה. זה הנושא הכי חשוב של כל הנושאים. זה שורש הדבר, זה הדבר הכי חשוב, בכל הדברים זה הדבר הכי חשוב, להבין את הנושא של החלל הפנים. ויאמר אלוהים אל משה, בוא אל פרעה, לך לפרעה, דווקא לפרעה תלך. בוא נמשיך. אבל באמת להם איתו בוודא אף על פי חילי שם אלוהות, כי בוודא אין שום דבר בלידי חירותו, אבל כן, אי אפשר להבין, אי אפשר להשיג גם מבחינת חלל הפנוי עד לעתיד לבוא. שימו לב שיש פה עוד משהו מעניין, רבי נחמן לא הסביר, אז למה לעתיד לבוא כן הבינו את זה? למה? ומה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא הבינו, ולמה שהבינו את זה לעתיד לבוא? אם אי אפשר להבין את זה עוד כי זה דבר היפוך, אז למה בעתיד לבוא הבינו את זה? לא משיח. אז מה אם הוא יבוא? מה, אז יהיה לנו סכם להבין את זה. פה רבי נחמן לא הסביר את זה, רבי נחמן אמר, אם אתה מבין זה רק לעתיד לבוא. למה לעתיד לבוא שאני אבין את זה? אם זה דבר בהיפוכו ואין זה שום הסבר, אז למה לעתיד לבוא יהיה לזה הסבר? נבין שזה דבר בהיפוכו, מישהו יבוא ויסביר. אבל אין זה הסבר, זה דבר בהיפוכו. אם מישהו יבוא ויסביר, תסביר עכשיו. שימו לב לעוד משהו מעניין, שימו לב לעוד משהו מעניין. רבי נחמן, תראה, אני עכשיו נבין שאתה יושב מול רבי נחמן. נגיד שאתה יושב מול רבי נחמן בהרצאה. ואני מניח שאתה לא מפחד שיסכלו אותך באבנים. אז אתה אומר לו, תגיד לי, אתה אומר שלעתיד לבוא נבין את זה? הוא אומר לך כן. אתה אומר לו, אתה בטוח שלעתיד לבוא נבין את זה? הוא אומר לך כן, אולי אתה בטוח. אם אתה חושב שיש הסבר, אז תסביר לי את ההסבר. אם אתה לא יודע אם יש הסבר, אז תגיד, אני מאמין שלעתיד לבוא. תגיד, לעתיד לבוא אולי נבין את זה. אתה לא יודע, אתה יודע, אתה יודע שלעתיד לבוא נבין את זה. אם יש הסבר, תסביר לי אותו. תנסה, תסביר לי. אם אין הסבר, אז למה אתה אומר שלעתיד לבוא נבין? אם יש לך את ההסבר בכיס, שלוף אותו. אם אין לך את ההסבר, אז מה אתה אומר לעתיד לבוא אני אבין? מאיפה תבין? הרי אמרת שאי אפשר להבין. איך, מה אמרת? אלא אם כן תוכיח לי שלעתיד לבוא ישתנה, אבל איך אתה יכול להוכיח לי שלעתיד לבוא ישתנה? יש לך הוכחה?
כי באותה מידה הוא יכול להגיד, וזה ההסבר לא נבין לעולם. גם את זה הוא יכול להגיד. באותה מידה, זה למה נשמע הגיוני באותו מידה? אמרו, לא, נבין את זה לעתיד לבוא. בהמשך, הוא אומר פה שיש שאלות שנראות לשאלות, אבל מי שיש לו שכל, זה בכלל לא שאלה. בהמשך. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו מעניין לרבי נחמן. יש ביהדות המון ספרים שמדברים על לעתיד לבוא, אוקיי? אבל כשהם מדברים על לעתיד לבוא, הם אומרים מה הם חושבים שלעתיד לבוא. הוא אומר לך, כי כתוב בתנ״ך שהנביאים אמרו שלעתיד לבוא ככה וככה, בסדר? וכשרבי נחמן מדבר על עתיד לבוא, זה לא מישהו שאומר לך, אתה יודע, כתוב בתורה שזה לעתיד לבוא, ואני מאמין שלעתיד לבוא. כשרבי נחמן מדבר על עתיד לבוא, הוא אומר לך, אני עכשיו בא לעתיד לבוא, וכשאתה תגיע אליי, אתה תראה שזה ככה. כשרבי נחמן אומר, לעתיד לבוא יהיה ככה וככה, זה לא כמו נגיד שהרמב״ם אומר, לעתיד לבוא ייבנה בית המקדש. מאיפה אתה יודע מה יהיה לעתיד לבוא? כשרבי נחמן אומר, לעתיד לבוא ככה וככה, הוא אומר לך, תקשיב, אני עכשיו נמצא בעתיד לבוא, חזרתי אליך משם, אני מספר לך מה קורה שם. זה כאילו, זה בגוף ראשון, זה לא ב... אתה יודע, כן, לעתיד לבוא, לעתיד לבוא. מה לעתיד לבוא? אתה יודע מה יהיה לעתיד לבוא? לא, רבי נחמן, שהוא מדבר על עתיד לבוא, זה הוא שם. הוא מדבר איתך משם, אתה יודע, שם בעתיד לבוא זה ככה וככה. מה יהיה סוף עם הדברים האלה? אין סוף. בוא נמשיך. ודע שיש, אוקיי, עכשיו תקשיב, עכשיו, השאלה הספציפית הזאת של אלוהים מחמת רחמנותו ברא את העולם והפרדוקס גרמה לכך שאנשים יכפרו בתורה, בדת. למה? כי השאלה הזאת, האלטרנטיבה שלה היא לומר שהעולם תמיד היה קיים, אז בוא נגיד שהעולם תמיד היה קיים, אף אחד לא ברא אותו אף פעם, ובכך יצאנו מהלופ של אם אלוהים אין סוף, איך הוא ברא את העולם, הוא אין סוף, לא יכול לצמצם לעצמו. אז בוא נגיד שהעולם קדמון, ואם העולם קדמון, אז יצאנו מהלופ, אוקיי? זה העוגן הכי חזק של האפיקורסים. אלה שאומרים, התורה לא נכונה, כי אין אלוהים בכלל, זה העוגן הכי חזק שלהם, שאומרים, העולם קדמון. העולם קדמון, תוכיח לי שהעולם קדמון, תוכיח לי שאף אחד לא ברא אותו, אומר לך, כי לא יכול להיות שברא אותו, אם ברא אותו, אם היה אחד, איך נהיה שתיים, ולכן תמיד היה נפרדות, ולכן העולם תמיד קיים. עכשיו שימו לב שאני קודם הסברתי כזה דבר. אפשר לומר שהעולם קדמון, רק מי שלא מבין את ההוכחה שלפני הכל היה דבר אחד. אוקיי? כאילו, להבין שמאחד לא יכול להיות שתיים, זה הדתיים לא מבינים. המאמינים לא מבינים. להבין שלא יכול להיות שתיים בלי אחד, זה האתאיסטים לא מבינים. ולכן האתאיסטים אומרים, תראה, מאחד לא יכול להיות שתיים, אז בוא נגיד שהעולם קדמון, והדתיים שלא מבינים את זה אומרים, כן, אבל לא יכול להיות משהו בלי שיהיה אחד, אז בוא נגיד שיש אלוהים. יש דבר שנקרא בריאת העולם מול חידוש העולם מול קדמות העולם. אלה שאומרים עולם קדמון, אומרים, כן, כי לא יכול להיות שמאחד יהיה שתיים. אלה שאומרים, לא נכון, יש מחדש שברא את העולם, הם אומרים, כן, לא יכול להיות שיש שתיים בלי אחד. לא יכול להיות שיש שני דברים שונים בלי משהו אחד שמהווה אותם. ומה האמת ששניהם צודקים. והדרך לצאת מהלופ הזה זה שאתה מבין שבכלל אין הבדל בין אחד לשתיים. אבל זה כבר סער, זה כבר לא הגיוני וזה מחוץ לשכל. אבל בכל מקרה, רבי נחמן אומר עכשיו כזה דבר, שימו לב. ודע שיש שני מיני אפיקורסות, יש שני סוגים שיכולים לגרום לך לכפור בתפיסה הדתית, בתפיסה של אלוהים. יש אפיקורסות שבאה מחוכמות חיצוניות, ועליו לומר ודע מה שתשיב לאפיקורסות, כי אפיקורסות הזאת יש עליה תשובה, כי זאת אפיקורסות באה מחוכמות חיצוניות שהן במותרות, משמירת כלים, ריבוי אור, יש לנו כלים, יתבוא קליפות כידוע, וחוכמות חיצוניות באים משם, משמירת כלים, אתה רואה בסדר קדושה כמו אצל אדם משהו, וכן קישוב, ועל כן כל מי שנופל לאפיקורסות הזאת, אף שבוודאי צריך לברוח ולמלט משם, אף לפי כן, מי שנופל לשם אפשר למצוא הצלה לצאת משם. כי יוכל למצוא שם את השם יתברך, אם יקשיר את אשר הוא שם וכו'. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, יש הרבה הוכחות למה לא יכול להיות שאלוהים ברא את העולם. אבל אומר שתי סוגי הוכחות. יש הוכחות שזה נקרא בא משבירת כלים. שמשהו ישמע, בן אדם לא הבין משהו, אז הוא מראה, לא יכול להיות שאלוהים ברא את העולם. אז אתה יכול למצוא לו תשובה. אפשר למצוא לו תשובה. מה זה שבירת כלים? מושג בקבלה, זה לא כל כך משנה, אבל זה לא משנה מה זה. זה משנה מה זה? שבירת כלים באנלוגיה הפשוטה, פירושו שלא הבנת נכון. זה כמו אומר לך, טוב, טוב, תסתכל שוב פעם, תראה שזה ככה. כאילו, באנלוגיה אלינו זה כמו, נגיד שבן אדם אומר לי, למה זה ככה וככה? טוב,
בוא אני אתן לך, תראה, אתה פשוט לא הבנת את הסיטואציה, תסתכל עוד פעם, תבין. אבל יש שאלות שלא משנה כמה פעמים תסתכל, אתה לא תראה תשובה. שבירת כלים פירושו כאילו שכל מבולבל. זאת אומרת, אוקיי, הכלים שלו, השכל השתבש, אז הוא לא הבין משהו, אני אתן לך תשובה. למה ככה? כי ככה, למה ככה? כי ככה, אין בעיה. נגיד, אם נגיד, למה אלוהים העביר לנו את התורה דרך הרבנים? למה הוא לא אמר לנו ישירות את מה שהוא רוצה? אוקיי, נשב נמצא לך תשובה. לזה שאלות שעוד אפשר למצוא להם תשובה. כי זה נקרא שאלות שבאות משבירת כלים. יש לנו בין ניצוצות הקדושה וכו' וכו' וכו', אבל כן יוכל למצוא שם אלוהות ושכל ליישב בקושיות של אפיקורסות דבר וחברות חיצוניות. אבל, אני קפצתי למטה, אבל יש עוד מין אפיקורסות והם, ובנחת אומר, אבל יש עוד סוג של שאלות, עוד סוג של הוכחות שלא יכול להיות שלהם ברק העולם. יש עוד סוג של הוכחות. עוד סוג של אפיקורסות, והם החוכמות שאינם חוכמות. מה זה? מה זאת אומרת? אבל אנחנו אומרים, תראה, חוכמות שאינם חוכמות, מה הכוונה? שיש אנשים שמביאים, יש לי עכשיו הוכחה שאף פעם לא תמצא לי תשובה. אנחנו אומרים, זה חוכמות חוכמות, אבל זה החוכמות שהם הכי לא חוכמות. כאילו, זה בכלל לא שאלה. מישהו אומר, יש לי עכשיו, הבאתי לך שאלה בנוקאוט, ואתה אומר, זה בכלל לא שאלה. זה, מה ששאלת קודם זה עוד שאלה, זה בכלל לא שאלה. אבל רבי נחמן מסביר, הוא אומר, רגע, אז אם זה שאינם חוכמות, אז למה, זה, אז למה יש שאלה? אם זה באמת לא חוכמות, אז למה יש שאלה? אבל הוא אומר, מחמת שהם עמוקים ואינם משיגים אותם, מחמת זה נראים כחוכמות. כמו למשל, כשאחד אומר סברה שקר בגמרא, מחמת שאין למדן לשם את הקושייה, אבל כן נדמה שאמר סברה וחוכמה גדולה, שבאמת אינו הסברה כלל. כמו כן, יש כמה קושיות אצל המחקרים, שבאמת אינם שהוא חוכמה, והקושיות בדלים מעיקרה, אך מחמת שאין בשכל אנשי להשבם, את זה נדמים לחוכמות וקושיות. ואיך אני אומר כזה דבר? הוא אומר יותר, יש שתי הוכחות למה לא יכול להיות שלהם בראת העולם. אבל יש הוכחות שיש להם תשובה, שנאמר עליהם בדם השלשים, שאלות, הוכחות, שאלות, שאתה יכול להגיד בדם השלשים לאפיקורוס, אבל יש שאלות שבאות מחלה בפנוי, שזה בעצם השאלה שאומרת, לא יכול להיות שאין סוף יצמצם את עצמו, לא יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, כדי שיהיה רצון, אז צריך צמצום, וכל מיני פרדוקסים, כל מיני פרדוקסים כאלה, אם הוא אין סוף אז הוא לא יכול לרצות, אם הוא אין סוף הוא לא יכול לעשות, כי אם הוא יכול לעשות כבר שתיים, שתיים אז לא יכול לעשות וכו'. רבי נחמן אומר, לזה אין תשובה. אבל מצד האמת זה גם לא שאלה, אלה שאין עכשיו אף אחד שהבין את זה. אבל שימו לב עוד פעם, רבי נחמן אומר, מחמת שאין בשכל אנושי לישבם. עכשיו, מי אמר לך שאין בשכל אנושי לישבם? מה, אתה אומר שבשכל אחר יש דרך? מאיפה אתה יודע? אבל אני מסביר לכם עוד פעם, התורה הזאת הספציפית ברבי נחמן, היא לכאורה מדברת על אלוהים, בראת עולם, לא בראת עולם, כן בראת עולם. אבל שתבינו שהשאלה הספציפית הזאת, זה לא שאלה של אנשים שלא מאמינים באלוהים, מול אנשים שחושבים שאלוהים בראת עולם. זה לא זה, יש פה הוכחה, כאילו זה לא בעצם שרבי נחמן, לכאורה רבי נחמן לוקח את התפיסה של של אלוהים שבראת העולם, מחמת רחמנותו, והוא אומר, זה לא יכול להיות כי. הוא אומר, אבל תדע לך שאני אעשה תשובה. אז כאילו, ואז כאילו רבי נחמן מדבר פה על התפיסה הדתית, ותכף אני צריך להאמין בזה וכאלה. אבל האמת האמיתית היא שזו שאלה אמיתית, כי אפשר להוכיח שאלוהים בראת העולם, ואפשר להוכיח שאלוהים לא יכול לברוא את העולם. אפשר להוכיח את שניהם. זה לא סתם. ואני מסביר עוד פעם שכל מה שרבי נחמן מדבר על אלוהים בראת העולם וצמצם את עצמו, זה מטאפורה למשהו אחר. זה כמו להגיד, בהתחלה היה לך רצון שלא משנה לו כלום, ופתאום נהיה לך משנה. ואתה יכול להוכיח שבהתחלה ברצון הראשון שלך לא משנה לך כלום, ואתה יכול להוכיח שאחר כך כן משנה לך. אפשר להוכיח את שניהם. אתה יכול להוכיח שבתוך תוכחה אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע להבדיל בין שניהם, ואתה יכול להוכיח שאתה כן מבדיל בין שניהם. כעובדה שאתה מבדיל, שאתה מבדיל או לא מבדיל. כאילו, אתה יכול להוכיח את שניהם. ורבי נחמן מדבר פה לא על... ורבי נחמן מעביר את הנושא הזה דרך כאילו שהוא אומר, זה כאילו הוויכוח של הבריאתנות מול אלה שאומרים העולם קדמון. כאילו שתי התפיסות האלה, אבל מצד האמת זו שאלה שהיא קיימת בלי קשר לקטע הדתי. זה הכל מטאפורה על הקטע הדתי. אוקיי? ואני מסביר לכם עוד פעם, לכן שימו לב, כשמישהו שואל אותי שאלה, או שואל אותך שאלה, או כשאתה שואל את עצמך שאלה, אפילו כשבן אדם שואל את עצמו שאלה, בן אדם צריך לשאול את עצמו מאיפה השאלה שלי מגיעה. האם היא מגיעה מהשאלה שבאה מחלל הפנוי, או שהיא שאלה שמגיעה לא מחלל הפנוי. מה זה אומר? יש לפעמים בן אדם שואל את עצמו שאלה, למה אני רוצה את זה ואת זה? אוקיי, אתה יכול למצוא לזה תשובה.
אבל תשים להם, שאם אתה תשאל את עצמך למה אני רוצה את זה ואת זה, ואתה תנסה למצוא תשובה מוחלטת, רגע, אם זה לא משנה לי, אז למה אני רוצה, זה נקרא לשאול שאלה שבאה מהחלל הפנוי. זה שאלה שאין לה תשובה, אי אפשר למצוא תשובה לשאלה הזאת, בעיקרון. הבנתם? זה דברים שהם ביום יום. ביום יום בן אדם נמצא בחוויה שיש לו שאלה, והוא צריך לדעת שיש שאלות שהוא יכול למצוא להם תשובה, ויש שאלות שבשכל הוא לא יכול למצוא להם תשובה. אם אתה רוצה למצוא להם תשובה, אתה צריך להחליף, לשנות את כל התפיסה. עכשיו, מה גורם לכך כשאתה רגוע, כשיש לך שאלה שאין לך תשובה, אם פעם אחת הבנת שאין שאלה, אז עכשיו אתה אומר, כבר הבנתי שאין שאלה, זה בסדר, הבנתי כי אני זוכר שאין שאלה. אבל אם אתה עוד לא זוכר שאין שאלה, אז יש לך שאלות בלי תשובה, אתה באמת בבעיה? אתה באמת צריך זה? אוקיי, ועל כן אלו הקושיות הבאים משם, כנח על הפנוי, אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה, אני למצוא את השם יתברך. עכשיו שימו לב למשהו מעניין, כי אם אני רוצה שם את השם יתברך, אם כן לא היה פנוי, כי אין שום תשובה לאפיקורסות הזאת, יש פה משהו מאוד חשוב. רבי נחמן אומר כזה דבר, יש שאלות שאין לך תשובה, כי אם אין לך תשובה לא היית קיים. זה כמו כזה דבר, כדי להבין איך במשהו שאין בו הבדל בין אני ללא אני, נהיה אני ולא אני, בשביל זה אתה צריך לא להיות אתה. כאילו נדים בן אדם אומר, אוקיי, יש אני ויש לא אני. אז איך מה אני ולא אני נהיה אני? רבי נחמן אומר, אתה רוצה תשובה? כן, רוצה תשובה. אוקיי, אז צריך להסביר לך מה זה דבר שאין בו הבדל בין אני ללא אני. אז אתה צריך להיות הוא. עכשיו, אם אנחנו נחזיר אותך למצב של אין הבדל בין אני ללא אני, אז כבר אין אני, אז אתה לא יכול להבין את זה. כאילו, אתה קיים בזכות זה שאתה לא הוא. אז אם אתה לא הוא, איך תבין אותו? זה כמו בין למישהו, נסביר את זה פה מה נגיד, שאני לא אני. יש דבר שאימנו עשוי, אני ולא אני. ואז שואלים את הבן אדם, ואז הבן אדם אומר, כן, אוקיי, אז אני רוצה להבין איך מאין הבדל בין אני ללא אני, נהיה אני ולא אני. אז מסבירים לו הסברים, והוא אומר, אני לא מבין את זה. הוא אומר, אוקיי, אתה רוצה להבין את זה במאה אחוז, צריך לקחת אותך, להחזיר אותך לשם. אבל אם אנחנו נחזיר אותך למצב שהיית בו, של אין הבדל בין אני ללא אני, אז בעצם כאילו זה נתק כבר. אין שאלה גם, כאילו אין... לא, אז בוא נראה לך איך זה קרה. אבל בשביל להראות לך איך זה קרה, צריך להשמיד אותך, להחזיר אותך נקודת ההתחלה. נגיד שאני אומר לאלוהים, למה עשית את זה? ואלוהים מסביר לו, לא הבנתי, אני אומר לו, טוב, תקשיב, אתה רוצה לראות את זה מנקודת המבט שלי? אומר לו, אז הבן אמר לו, כן, אני רוצה לראות את זה מנקודת המבט שלך. עכשיו, ושימו לב, יש מה אלוהים חשב לפני שהוא ברא את העולם, ויש מה אלוהים הסביר שהוא חשב לפני שהוא ברא את העולם. זה לא אותו דבר. יש מה הוא חשב, יש מה הוא הסביר שהוא חשב. אני יכול להסביר, בן אדם יכול להסביר, אלוהים מנתה, אלוהים יכול להסביר הרבה, נגיד שאלוהים אומר לך, אני אסביר לך מה חשבתי לפני. אני יכול להסביר הרבה הסברים, אבל זה אף פעם לא יהיה דומה ללהיות ברגע הראשון, ולראות בעין את ההסבר עצמו. כאילו אני רוצה להיות באותו רגע לראות מה קרה, רוצה מכונת זמן, לחזור בדיוק לאותו רגע. אבל באותו רגע עוד לא היית. אנחנו יכולים להחזיר אותך לשם, אבל עוד לא היית, אבל כאילו, אבל אם נחזיר אותך לשם, בעצם צריך להשמיד אותך. אתה לא תהיה קיים, אז אתה גם לא תדע. לא, אז זהו, אז הקטע הוא שאם אתה תצליח לחזור לשם, אחר כך תחזור לפה ואתה תזכור את זה, משהו כזה, אני זוכר שכשהייתי שם הבנתי שלא הייתה לי שאלה. משהו כזה, אבל מה שאני מנסה להגיד, יש פה שכל נוסף, שכדי להיות קיים, אתה חייב לא לקבל תשובה לזה. כאילו, הקיום שלך תלוי בזה שאתה לא יודע את התשובה. זאת אומרת, כי מה התשובה? התשובה היא... שאין הבדל בין השלהן, אבל אם אתה תביא את התשובה הזאת עד הסוף, אז אתה לא תהיה קיים. איזה בחינה תהיה קיימת? אז נגיד קיימת. את יודעת שאת קיימת? את מרגישה אני ולא אני? יש תחושה אני, לא אני. יש תחושה כזו לפני. עכשיו, יש תחושה אני ולא אני, מבדיל בין דבר לדבר. עכשיו, התשובה לשאלה איך יכול להיות שאם לא רציתי כלום אני פתאום רוצה דברים, ושאם הכל אחד יחד שתיים, התשובה לכל השאלות האלה היא שאין בכלל הבדל בין דבר לדבר. עכשיו, את אומרת, אבל אני לא מבינה את זה. אבל אם את תבין את זה, אם את תחווי עד הסוף אין הבדל בין דבר לדבר, אז לא תוכלי לדעת שאת קיימת. מבחינה תודעתית, אני לא יודעת. טכנית, כן, תודעתית, לא תוכלי, תראי. לא מדברים על פיזי, מדברים על תודעה, שאני לא יודעת מבחינה. פיזי, גם וגם. בוא נוסיף יותר, גם וגם. נלך על זה, גם וגם. את לא מוכנה לוותר על הגוף. אני מסביר לך עוד מעט. יש שאלה. השאלה אומרת, אם אני בתוך תוכי לא רוצה כלום, אז איך אני פתאום רוצה? אם בתוך תוכי זה לא משנה לי טוב ורע, אז,
ושימו לב, דוגמה, זה שמשנה לך טוב ורע, זה עובדה, אתה מבדיל בטוב לרע. אבל ברמה הלוגית, אם אתה תחשוב בהיגיון, תגיד רגע, אבל אם, למה משנה לי טוב ורע, אז אתה כאילו הולך ללפני הטוב ורע. אוקיי, אם עוד אין טוב ורע, אז למה שישנה לי טוב ורע? ואתה יכול להוכיח שבעומק שלך, לפני הטוב והרע, אז אין לבין טוב ורע. איך אתה מוכיח? אז יש לי שתחשוב על זה? לא, תסתכל, זה אפילו לא צריך להוכיח, זה רק צריך להסתכל. כאילו, תראה בעין עמוק, תראה, אין הבדל בכלל מטוב לרע. אז איך יש הבדל פתאום מטוב לרע? אני לא מציע לראות איזה שאין הבדל מטוב לרע. דוגמה, יש משהו שאתה רוצה אותו? כן. לך אחורה, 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 למה אני רוצה אותו, למה אני רוצה אותו, למה אני רוצה אותו, למה אני רוצה אותו, אתה שים לב, שכל פעם שאני אשאל אותך למה אתה רוצה משהו, אתה תגיד לי, כי זה משרת לי מטרה אחרת. אז אני אגיד לך, אוקיי, לך לפני כל המטרות שלך. למה התחלת לרצות משהו? עכשיו, אתה לא יכול להגיד לי, כי זה משרת מטרה אחרת, קודם מטרות. כל פעם ששואלים מישהו למה אתה רוצה משהו, הוא תמיד אומר, כי אני רוצה משהו אחר, וזה תורם להוא שם. אז בוא נלך לפני הרצונות שלך. למה אתה רוצה אותם? אתה לא יכול להגיד לי, כדי. אין כדי עדיין, אין רצונות. מה זה כדי? למה אתה רוצה משהו? כדי שלא ישנה מי, אבל עוד אין לך רצון שלא ישנה לך, אז למה אתה רוצה משהו? עכשיו, אם אתה תסתכל עמוק עמוק, תגיד, אוקיי, אני רוצה את זה, ומאיפה זה בא? כאילו, לפני אני רוצה את זה, אני עוד לא רוצה כלום. אז אם אני עוד לא רוצה כלום, למה אני פתאום רוצה משהו? אז אני מסביר שהתשובה לשאלה הזאת היא, שמצד האמת אין הבדל בין לרצות ללא לרצות, ולכן אין שאלה. עכשיו, אתה אומר, רגע, מה זאת אומרת? הבנתי מה הוא אמר, אבל לא הבנתי מה הוא אמר. מה זאת אומרת? הבנתי שאם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אז אין שאלה איך מזה שאני לא רוצה כלום, אני רוצה משהו. הבנתי. אבל מה זאת אומרת? אין הבדל בין לא רוצה כלום, לא רוצה משהו. מה זאת אומרת? יש הבדל. מה זה? אם אין הבדל, אין שאלה, אבל יש הבדל. אני מסביר לך, אם אתה ב-100% תבין ותחווה ותרגיש את החוויה של אין הבדל בין לא לרצות כלום ולרצות משהו, אז אתה באמת לא תרצה שום דבר. כי אתה כאילו תהיה מחוץ למשחק. זאת אומרת שהקיום שלך תלוי בכך שאתה לא תבין. אם אתה מוכן לוותר על הקיום, אתה תבין. אם אתה לא מוכן לוותר על הקיום, אתה לא יכול להבין. כשאני קורא את הרב נחמן, אני מבין שזה ששואל מחוכמות חיצוניות ומקבל תשובה, הוא קרוב יותר למציאות האלוקית מאשר בעל השאלה השנייה. זה לא נכון בהכרח, מי אמר את זה? זה משתמע כך, למה? הוא אומר שאני יכול למצוא שם אלוקות, וגם אחר כך שהוא כותב, אומר, חוכמות שאינם חוכמות, כאילו השאלה בכלל שאלה, לכאורה... תעצור. מי שמאמין ושואל את השאלה, הוא קרוב לאלוהות, אבל בדרך כלל ברבי נחמן, פה מתואר שמי ששואל את השאלה מפסיק להאמין בגלל זה. וכך מחמד שלא יכול להיות שהוא ממלא את הכל, ואף על פי כן אני קיים, לכן הוא לא ממלא את הכל. ברבי נחמן פה, אלה ששואלים את השאלה, הם נחשבים לאלה שבגלל השאלה לא מאמינים שהוא ממלא את הכל. כי אומרים לך, אם הוא ממלא את הכל, לא הייתי יכול להיות קיים, ולכן אם אני קיים, כנראה שהוא לא ממלא את הכל. זה הפוך. אתה אומר שהשאלה הזאת נובעת במקום של אמונה. לא, אדרבה, בגלל שאני רואה תלויים בכל דבר, לכן יש לי שאלה. מי יותר חכם? מי יותר כאילו... מי יותר מפותח נגיד? מי יותר שואל שאלה נכונה יותר? תראה, עצם זה שאתה שואל את השאלה, אתה יותר מפותח על מי שלא שואל את השאלה. לא, אני אומר, אני באיך שאתה מסביר, יוצא שבעלי החושה השנייה, הם כאילו יותר מבינים, יותר קרובים לאלוהים מאשר בעלי החושה הראשונה, נכון? תגדיר קרובים לאלוהים. מה? תגדיר קרובים לאלוהים. לא, הכוונה הם נמצאים בשאלה יותר אמיתית. נכון. מי שואל את השאלה יותר אמיתית? אם הם באים מתוך שאלה, הם יותר אמיתיים. הבעיה אצלהם... אבל למה זה משתמע הפוך? ברבי נחמן מדובר לא על אנשים שבאים לשאול שאלה, אבל ברבי נחמן מדובר על אנשים שבאים לשאול שאלה ומכך מסיקים מסקנה שגויה. הם לא שואלים שאלה ואומרים בוא נבדוק מה האמת, הם שואלים שאלה ומכך הם מסיקים, אז כנראה שאלוהים לא ברא את העולם. בסדר, הוא לא עוסק פה מהמסקנות שלהם, הוא עוסק על השאלות עצמם. הוא עוד איך שהוא עוסק מהמסקנות שלהם. כל הדבר זה השאלות עצמם. לא נכון. לא נכון. הוא אומר, יש למיני אפיקורסות. מה זה אפיקורסות? אפיקורסות פירושו שיש שני אנשים שלא מאמינים באלוהים. זה כבר המסקנה. לא, שני האנשים שיש להם שאלות על אלוהים. לא נכון, זה לא נכון. אפיקורסות. לא
אתה מבין את רבי נחמן, שהוא אומר, יש שני סוגי שאלות בתהליך של האמונה, שאלה כזאת ושאלה כזאת. רבי נחמן לא אמר את זה. רבי נחמן אמר, יש שני דברים שגורמים לך לכפור באלוהים. אחד, שאלות כאלה, שיש להם תשובה שאם תתאמץ לתבין, ואחד כאלה שאם תתאמץ לא תבין. ושניהם גורמים לך לכפור באלוהים. רבי נחמן מדבר על אנשים שכופרים בגלל השאלה, לא על אנשים ששואלים שאלה כדי להבין וממשיכים להאמין. זה לא נכון. רבי נחמן אחר כך אמר, אבל בני ישראל עוברים על הכל עם אמונה, והם הכי קרובים, שיש להם את השאלה והם מאמינים. הם הכי קרובים. זה מה שרבי נחמן אמר. אבל גם על הצד הזה, נגיד גם על הצד שאתה מסביר. אז אלה שבקורת הראשונה, למה הם ממשיכים להאמין? בגלל שאין להם מספיק שכל, אבל הם גם יש מספיק שכל, אז לא הם מאמינים. תקשיב, אדוני, אני מסביר לך עוד פעם. בן אדם ששואל שאלה, זה טוב, אוקיי? השאלה מה הוא עושה עם השאלה. האם בגלל השאלה הוא הסיק מסקנה שגויה או לא. רבי נחמן אמר, אלה ששואלים את השאלה, ואף על פי כן הם ממשיכים להאמין, הם האופטימליים. ישראל, על ידי אמונה, עוברים על כל החוכמות, ואפילו על האפיקורסות הזאת. רק באמונה שלמה מאמינים שהשם יתברך ממלא כל העמים, מסובב כל העמים וכו' וכו' וכו'. זה הכל. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אבל בן אדם רגיל, אם יש לו שאלה ובגלל זה הוא מפסיק להאמין, אז הוא טיפש. זה הכל. שימו לב, אני מדלג למטה. מה לא הבנת? עוד פעם אסביר לך, מה לא הבנת? לא, אני לא יודע אם הבנת את השאלה שהובנתי גם בשאלה שלי. לא משנה מה רבי נחמן התכוון, מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה שלך? יש טעות דפוס בספר, מה השאלה שלך? אתה רוצה מי יותר קרוב? אני מסביר לך, מי שמחפש את האמת יותר קרוב ממי שלא מחפש אותה. זה הכל, השאלה אם אתה מחפש את האמת, או שאתה שואל שאלה ובורח מהאמת בגלל השאלה. זה הכל, זה מחויב לנו שזה נכון, נכון? עכשיו, אז או שרבי נחמן לא אמר את זה ואז הוא טעה, או שהוא אמר את זה ואז צריך לראות איך הוא אמר את זה, נכון? זה שתי אלטרנטיבות. אם אני עכשיו יורד למטה עד לאות ג' תכף יש פה עוד ג' תכף תסתפלו, רבי נחמן אומר, טיפה לפני עוד ג' רבי נחמן אומר, האפיקורסות הזאת צריך לברוח ממנה, להיזהר, לברוח ממנה, לבלי להיין ולהביט בדבריהם כלל. לא רבי נחמן, רק תשימו לב עוד פעם למניפולציה של רבי נחמן, הוא לוקח תורה שלמה, מסביר את השאלה, ואומר, טוב, אני יודע, אבל צריך לא לחשוב על זה יותר מדי. הוא מסביר לך את השאלה, מסביר לך ומסביר לך ומסביר לך ומסביר לך ואומר לך שאין תשובה וזה וזה, אומר לך, ואתה יודע, אתה חייב לא לחשוב על זה. בכלל, אל תחשוב על זה בכלל. למה? כי אם אתה תחשוב על זה, אתה לא, אתה בוודאי תשקע שם. כי אם אתה תתחיל לחשוב על זה, אתה לא תאמין יותר. אז אל תחשוב על זה. זה כמו תקשיב, זה כמו תקשיב. אתה יודע, אנחנו מאמינים במשהו, אבל אתה יודע שזה לא נכון, נכון? אתה יודע, זה לא נכון כי ככה וככה וככה וככה, אבל אתה יודע שאם אתה תחשוב על זה, לא תהיה לך תשובה. אתה יודע שלאף אחד אין תשובה, אתה יודע שגם משה רבנו לא הייתה לו תשובה. תכף הוא יגיד את זה. אפילו משה רבנו שאתה סומך עליו שבגש את אלוהים, גם הוא לא הייתה לו תשובה. גם הוא לא, אם הוא שואלים אותה תשאלה, לא הייתה לו תשובה. ואתה יודע שאם אתה תחשוב על זה, לא תהיה לך תשובה, לכן אל תחשוב על זה. אז מה, אם צריך לא לחשוב על זה, למה סיפרת לי את זה מלכתחילה? מה נסגר? אתם מבינים? זה רבי נחמן. אבל הם לא הביאו, קלטו את העניין, אז הם אמרו, טוב, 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 לא נחשוב על זה. למה הוא לא נחשוב על זה? כי הם לא הבינו. אם אתה מבין, אז איך יכול להיות שלא, איך יכול להיות שמסגת לחשוב על זה? רבי נחמן אמר, אם אתה תבין את השאלה, בטוח שלא תחזור משם. כל באי אלוה ישובון, אם תבין את השאלה, בטוח שתכפור באלוהים. זה מה שכתוב. אז הוא אומר, אז מה הוא אומר? אז זאת אומרת שאם הצלחת לברוח משם, כנראה שלא הבנת את השאלה. אבל מה האמת היותר פנימית? האמת היותר פנימית היא שאם אתה מחפש את האמת, אז אתה בסוף בפרדוקס מול האמת. כי מצד האמת אפשר להוכיח שהכל אחד, שיש משהו אחד שממלא את הכל, ומצד שני גם אפשר להוכיח שלא יכול להיות שיש משהו אחד שממלא את הכל, כי עובדה שיש שתיים. וגם מה שאני אומר עכשיו, כי עובדה שיש שתיים, גם זה לא הכי נכון. זה לא הוכחה כי עובדה שיש. ברמה הלוגית לא יכול... יש בזה כל מיני הוכחות, כל הדברים האלה כתובים בספר להיות אלוהים, אני רק נותן לכם חיבורים, אוקיי? אבל העומק של הדבר, מה ההוכחה שזה ככה? מה ההוכחה שזה ככה? מי אמר, אולי זה ככה, אולי זה ככה, זה בספר להיות אלוהים יש את זה, בסדר? עוד ג' נחדה, אם הצדיק גדול שהוא בחינת משה, הוא צריך דווקא להם בדברי האפיקורסות הזאת, אף שאי אפשר להשוות כנל. אז רבי נחמן פה עושה טיזינג, הוא אומר, אוקיי, אתה יודע, אבל אם אתה כל כך צדיק, אתה כן צריך לבדוק את זה. אז מפה הוא כאילו במילים אחרות אומר, ואז במילים, אתה יודע, איזה רב השם המתכנסת, רגע, מה, אני צדיק, אני כמו משה.
אז אני רוצה לבדוק את זה. כי מה, אני לא צדיק? מה, אני לא כמו משה? אני מנמיך אותו. לא, אני צריך לבדוק, אני מותר לי לבדוק. אז הוא בודק והוא לא יוצא החוצה, משהו כזה. ואף שאי אפשר להשוון, תבדוק את זה, כי אלה מבוכות הקושיות, הם מבחינת שתיקה וכו' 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 וכו'. ואז רבי נחמן מסביר פה למה גם למשה רבנו לתת תשובה, שימו לב עכשיו למשהו מעניין בעוד ד'. שימו לב עוד דבר, ולפני עוד ד' רבי נחמן אומר, וצריך דווקא לעיין כדי לענות את הנשמות שנפלו לשם. רבי נחמן אומר, יש דברים שאתה צריך דווקא לבדוק את זה, בשביל לפתור את השאלות שבאות משם. או במילים אחרות, כשבן אדם שואל שאלה, אתה אומר לו, תקשיב, בשביל לצאת מהשאלה שלך, אתה חייב לבדוק שאלה אחרת שאין לה תשובה. כשאתה תפתור את הפרדוקס של השאלה שאין לה תשובה, אז רק אז אתה תפתור את השאלות האחרות שלך. בן אדם בא ואומר לי, אני לא יודע איך להחליט, אני לא יודע זה וזה וזה, והוא לא מצליח למצוא תשובה, הוא מסתבך, אמרו, תקשיב. יש שאלה שאין לה תשובה, אבל אתה חייב להבין אותה עד הסוף, ואם אתה תתבונן בעד הסוף, זה יפתור לך את השאלה הקודמת. אם אתה הלך עליך, אתה לא יכול להגיד את השאלה הקודמת. זה בעצם המשמעות של מה שרבי נחמן אומר פה. עכשיו, בעוד ד', מה רבי נחמן אומר? ודע, כי מחלוקת היא בעוד ד', בתורה ח' בחלק א', בתורה ס' ד', בעוד ד'. ודע, כי מחלוקת היא בחינת בריאת העולם, כי עיקר בחינת העולם הוא על ידי חלל פנוי, וכו' וכו' וכו'. כאילו כל תלמידי חכמים אחד, לא המקום בבריאת העולם. רק על ידי המחלוקת שביניהם הם נחלקים זה מזה, וכל אחד מושך את עצמו לצד אחר, על ידי זה נעשה בחינת חלל הפנוי. רבי נחמן אומר, תדע לך, העולם קיים בזכות המחלוקת, בזכות זה שאתה לא יודע מה לעשות, בזכות זה אתה קיים. בזכות זה שיש לך ספק, אם אתה רוצה ככה או ככה, בזכות זה אתה קיים. בזכות זה שאתה אף פעם לא מסוגל להחליט ב-100% מה אתה רוצה, בזכות זה אתה קיים. רבי נחמן אומר, צריך להיזהר שלא לדבר יותר מדי, רק כפי צורך בריאת העולם לא יותר. מה הכוונה? אתה צריך לשים לב שאם אתה נגיד לדוגמה מחפש אהבה, אל תחפש אהבה יותר מדי, תחפש אהבה רק בשביל להתקדם קצת במשחק. אם אתה תחפש אהבה מוחלטת, לא יהיה קיים העולם. או נגיד כשאתה מנסה להשתחרר מזה שאתה מחפש אהבה, אל תנסה להשתחרר לגמרי, תנסה להשתחרר רק בשביל המשחק. כי אם תנסה להשתחרר לגמרי, עוד פעם לא יהיה קיים העולם. זה נקרא להיזהר שלא לדבר יותר מדי, רק כפי צורך בריאת עולם לא יותר. למה לא יהיה קיים העולם? כי אם אתה תיקח רצון ואתה תלך איתו עד הסוף, לא יהיה קיים העולם. רבי נחמן אומר לך, תקשיב, שאתה קם בבוקר ואתה רוצה משהו, וסבבה שתזרום אחרי הרצון שלך בשביל לשחק. אבל אל תרצה את זה יותר מדי, כי אם אתה תרצה את זה יותר מדי עד הסוף, לא יהיה קיים העולם. כי בשביל להשיג רצון עד הסוף, צריך שלא יהיה קיים כלום. עבורך לא יהיה קיים העולם. כשהוא לא יקם עבורך, תאמין לו שהוא לא יקם עבור אף אחד. אה, כי אתה לא תדע שהוא... טוב, שאני אמין לך לדבר עליך באופן סובייקטיבי. אתה מבחינתך צריך לשים לב שכשיש לך רצון, נגיד שאתה רוצה להרגיש טוב, אל תהיה יותר מדי אובססיבי לזה. אם תהיה יותר מדי אובססיבי לזה, לא יקם העולם. או נגיד שאתה לא רוצה להרגיש רע, אל תלך עם זה עד הסוף, כדי לך עד הסוף, אבל שימו לב לעוד משהו מעניין. אתה לא תרגיש את הרע. אבל שימו לב לעוד משהו מעניין. מה זה אני יכול אומר? אל תדבר יותר מדי, כפי צורך בריאת העולם לא יותר. אני כבר בעוד דלת נמצא. אבל שימו לב למשהו מאוד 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 מעניין. רבי נחמן אומר, שימו לב למשהו מאוד מעניין, שימו לב. רבי נחמן אומר ככה, בעוד דלת. המחלוקת, בזכות המחלוקת קיים העולם, אוקיי? אם לא יהיה מחלוקת לא יהיה עולם. ולכן אל תדבר יותר מדי, כדי שהעולם יהיה קם. לשים לב למשהו מעניין. מי שהוא לוזר, שהוא עצלן, אז הוא אומר, אוקיי, הנה רבי נחמן אמר, אל תרצה יותר מדי, כדי שהעולם יהיה קיים. זה נקרא מה שרבי נחמן נסביר בתורה סמך עליו. הוא אומר, תראה, יש אחד שהוא רוצה לצאת ידי חובה. אז הוא אומר לו, אנוס, רחמנה פותרה. הוא אומר, טוב, אי אפשר, תראה, אתה יודע, אם אתה תלך עד הסוף, העולם יהיה קיים. טוב, טוב, מה לעשות, אי אפשר. רבי נחמן אומר, אבל יש אחד שהוא לא רוצה לצאת ידי חובה, הוא רוצה את המצווה בעצמה, זה לא, כאילו הוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב, כי זה מה שאני רוצה מבחינתי שלא יהיה קיים העולם, זה לא משנה לי בכלל. כלומר, אתה אומר לי, אבל הוא אומר, אל תעשה את זה כדי שלא, כדי שהעולם יהיה קיים העולם, זה לא יהיה קיים העולם, מה אכפת לי? וכמו שאלוהים אמר למשה, לא יראה לי אדם בחי, במטאפורה, כי זה לא באמת שהוא אמר לו, אבל הוא אומר שזה, אבל נניח, במטאפורה, אמר לו, לא יראה לי אדם בחי. אמרו, טוב, בסדר, מה טוב בסדר? הציפיתי שתגיד לי ש... אין בעיה, אז אני רוצה לראות אותך. הוא אומר, כאילו, אתה יודע,
לא הרי לי אדם וחי, אז מה צריך להגיד לו? אוקיי, אז תהרוג אותי. אני לא אמר את זה, זה כמו רבי נחמן אומר, טוב, תראה, אבל צריך לא לדבר יותר מדי, שאלה מי קיים. אוקיי, אז נשמיד אותו, מה הבעיה? כאילו, מה העניין? אם אתה באמת רוצה את האמת, רבי נחמן אומר, אתה יודע, אם אתה תבין את זה, אז לא תהיה קיים. אוקיי, אז אם אתה רוצה להבין את זה, אז תהיה מוכן, תגיד אותה, אז אני משלם את המחיר, מה הבעיה? כמה זה לא להיות קיים? זה לא יהיה קיים, מה הבעיה? שימו לב שזה גם דבר מעניין, שעל הקטע של הלא יהיה קיים, השאלה כמה אתה רוצה את זה, כי אם אתה באמת רוצה את זה, לא אכפת לך ש... גם אם אלוהים אומר לך והתחנן, זה כמו שכתוב בתורה, שזה עוד פעם דימוי מעניין בתורה, ובהיבט מסוים זה אקראי, כי זה לא בכך שהסיפור נכון, אבל יש בתורה פרשת והתחנן, שמשה התחנן לאלוהים להיכנס לארץ, ואז אלוהים אומר לו, אל תתפלל אליי עוד, אל תבקש עוד. אז הוא אומר, טוב, בסדר, אני מפסיק. במטאפורה, משה רצה להיכנס לארץ, זה הכוונה, משה רצה להבין את השכל העליון. אבל אם אמר לו, לא, אל תתפלל, אל תתפלל. אז משה אמר לו, לא, טוב, אני מכבד את בקשתך, אני לא אתפלל. אבל אין דבר כזה, אם אתה רוצה משהו, אז מה אם אלוהים אמר לך, אל תתפלל? אבל זה מה שאתה רוצה, נכון? תמשיך. אלוהים בדק אותך כמה אתה רוצה. רבי נחמן עצמו הסביר, בכל דבר של מסירות נפש, הצדיק צריך להגיד לך לא, ואתה צריך לעשות כן. רבי נחמן הסביר את זה, כל דבר, כמו היה אחד שרצה לבוא לרבי נחמן בראש השנה. אז אמר לרבי נחמן, נבוא אליך בראש השנה, רבי נחמן אמר לו כן. הוא אמר לו, אבל אתה יודע, יש לי בעיות עם אשתי, בעיות בזה, בעיות בזה. אמר לו, לא, אז אל תבוא, אל תבוא. אז הוא אמר לו, מה, אבל אמרת לי לבוא. אז הוא אמר לו, לא, אבל אמרתי לך לבוא רק כשזה לא מפריע לאף אחד. אבל אם זה מפריע וזה, אז אל תבוא. הוא אמר לו, אני אוסר עליך לבוא, אני לא רוצה שתבוא, אל תבוא, לך תהיה עם אשתך וזה וזה. אז הוא אמר לו, מה, אבל אני רוצה לבוא. אמר לו, לא, אל תבוא, אל תבוא, לך שם. ואחרי שהוא יצא, הוא אמר לו, טוב, בסדר, אז נתראה אחרי החגים. איך שהוא יצא, אמר להם, ברור שאני רוצה שהוא יבוא. אבל אני לא צריך להגיד לו שיבוא, הוא צריך לבוא. אני לא אגיד לו שיבוא, הוא צריך לקחת את האחריות ולבוא. ורבי נחמן הסביר את זה כל פעם, הצדיק, כאילו, במובן המציאות, היא אף פעם לא תכריח אותך לעשות משהו מעבר ליכולתך. אתה, אלוהים, אתה תיקח אחריות. עכשיו, שאלוהים אומר לך, אל תוסף דבר אליי, אל תיכנס לארץ, אז מה אם הוא אומר לך? זה כמו נגיד שבחורה אומרת לך, לא, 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 לא צריך. אבל היא רוצה שתגיד לה לא, למרות שלא צריך. אותו דבר. כאילו, רוצה שאתה תיזום, לא שאתה תגיד לך צריך. מה זה בא להסביר, הדבר הזה? אני בא להסביר שכשרבי נחמן אומר, אתה יודע, צריך מחלוקת בשביל שהעולם יהיה קיים, אבל השאלה מה אתה רוצה יותר? אתה רוצה לצאת ידי חובה או שאתה רוצה את השלום? כי אם אתה רוצה את השלום, אני אומר, מה, שלא יהיה קיים, יהיה שלום. למה האמת? שגם זה לא נכון עד הסוף. כי אם היה לך את השכל העליון, היית מבין שגם אין שאלה, ואז אתה יכול להישאר גם בעולם וגם עם השלום. עכשיו אני מגיע לאות ה', ודש על ידי הניגון של הצדיק שהוא בחינת משה, הוא מעלה את הנשמות מן האפיקורסות הזאת. מה הכוונה? כי כל חוכמה וחוכמה שבעולם יש לה זמר וניגון מיוחד, אפילו חוכמת האפיקורסות יש לה זמר וניגון, וכו' וכו' וכו'. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר כזה דבר. רבי נחמן אומר, כל שכל שאתה שומע בעולם, יש ניגון. מה הכוונה ניגון? ניגון הכוונה, הפרספקטיבה שיש מאחורה. נגיד לצורך כשאני מדבר, זה כאילו, מה הדבר העמוק?